טוב, אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם סליחה מראש, כי אני הולך להשתעל הרבה היום. אני דיברתי קצת שאריות של חולה, אבל בקטנה, כאילו אני אשרוד את זה, הכל יהיה בסדר. פשוט תתמודדו עם השיעול שלי, זה יהיה בסדר, אל תדאגו. גם לכם זה יקרה יום אחד. זהו, זה בא עם הגיל. אני כבר לא צעיר, אתה רואה, כבר יש לי זקן, זה כבר לא מה שהיה פעם. בכל מקרה, אז אני שי סגל, עוד מעט אני קצת אציג את עצמי, תבינו בדיוק מי אני, ואני פה עם צחי רוזנטל האחד והיחיד. תגיד שלום. שלום, כאן צחי רוזנטל. אבל אדם הזה לא מסוגל לא להיות רשמי, זה הורג אותי כל פעם מחדש. אחי, זה השם שלי, זה שם המיתוג. זהו, זה בא יחד עם השם של צחי רוזנטל, זה ההתלהבות, זה הרשמיות. אז הוובינר המגניב שלנו של היום הולך להיות בשני נושאים. החלק הראשון שלו הולך להיות שינוי בחיים והשגת מטרות, שעל זה צחי הולך לדבר. והחלק השני שאני הולך לדבר עליו זה השגת זוגיות, מה שנקרא פיקאפ, איך להשיג זוגיות, בעיקר נדבר גם לצד של הגברים וגם לצד של הנשים, ואיך לשפר את הקשר, את הזוגיות שכבר יש לכם. אז יאללה, בואו נתחיל. יופי, עכשיו אני מדבר, נכון? רגע, חכה. תן לי להציג אותך, תן לי את הכבוד להציג אותך. עד שיש לי הזדמנות להגיד מי זה צחי רוזנטל, אל תיקח לי את זה. טוב, צחי רוזנטל, קודם כל הוא חבר טוב, הוא יוצר פריצות דרך, הוא מנכ"ל של קהילת כסף באינטרנט של עשרות אלפי אנשים, הוא זוכה מקום ראשון בעולם בתוכנית של כסף מהבית, הוא לומד כבר הרבה מאוד זמן על התפתחות אישית, על השגת מטרות, הוא השיג הרבה מאוד דברים מדהימים בעצמו, וזה הזמן של צחי לדבר. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, איזה כיף. רגע, אני רק אתיישב בכיסא שלי, ככה יותר. כיסא הכבוד. כן, תודה. זה האחבר שלי, זה האחבר שלך. יש פה כמה עכברים גם. יש פה עמדה, אני מרגיש כאילו אני בחלל פה מרוב מסכים. לגמרי. יש לנו פה אשכרה כאילו 2.5 מסכים. אוקיי, אז אני כאן מדבר איתכם לגבי כיצד ניתן לעשות שינוי משמעותי בחיים שלכם, וכיצד ניתן להשיג מטרות שאחרים יכולים רק לחלום עליהם. אני כאן כדי לספר לכם איך אפשר לעשות שינוי משמעותי בחיים. שינוי משמעותי, מהקצה לקצה, להשיג מטרות שאחרים יכולים רק לחלום עליהם. אבל קודם כל, אני אתחיל מאיך אני הצלחתי לעשות שינוי בחיים שלי, ולהשיג את המטרות שרציתי. עכשיו, לא כל מי שנמצא בוובינר הזה, נמצא ומתחיל מאותה נקודת תחתית שממנה אני התחלתי. ככה שאם אני הצלחתי להשיג בחיים את מה שאני רוצה, אני בטוח שכל אחד יכול. כל מי שרוצה יכול. רגע, אין לי שיעור עד. אוקיי, צחי, תכלס כאילו, היום אתה מצליח, היום יש לך הרבה כסף, יש לך בהרבה מאוד קהילות, אתה מוביל אנשים, אבל איך זה התחיל? מאיפה הגיע כל המקום הזה? איך היית בהתחלה? תראה, האמת שהילד צחי רוזנטל, הילד. צחי רוזנטל הילד. היום הוא כל כך כאילו, זהו, היום הוא כבר כן, הוא כבר לא קם בבוקר. אני כבר עם מקל. קשה. הזמנתי קולנועית בעיתון אתמול. חזק. אז צחי רוזנטל הילד, הייתי ילד מאוד תמים, טוב לב, באופן מוגזם יחסית. גם היום יש בי חלק מהדבר הזה. הייתי מתחשב מדי באחרים, מוותר בקלות על דברים, ופשוט לא עומד על שלי. הייתי עושה מטלות בצייתנות ובאופן מושלם. הרבה אנשים היו מצלים את זה. גם בבית ספר, גם בצבא, חבל הזמן. ותמיד הייתי אדם מאוד מופנם, חסר ביטחון ועם מעט מאוד חברים. תמיד הייתי האדם שעומד בצד ואף אחד לא מרגיש, ופשוט לא מרגיש מישהו שבכלל שאני קיים. והאמת שבאופן כללי גם לא הייתי בטוח שאני רוצה להיות קיים. כן, הייתי מרגיש שאני לא בטוח קיים. כך הרגשתי. והייתי כל כך ביישן שאני זוכר שפעם נסעתי במונית שירות, וכשהגיע הזמן שלי לרדת מהמונית, התבאשתי לבקש מהנהג שהוריד אותי, ותמיד חיכיתי שמישהו אחר יבקש את זה במקומי. אני רק יכול לתאר כמה תחנות הפסדת בגלל זה. נכון. עכשיו, בתור אחד שגם אני קצת מתעסק בהתפתחות אישית, זה חלק בלתי נפרד מפיקה וזוגיות, אני יודע כמה הסביבה יכולה להשפיע עליך לרעה. גם לך זה קרה? כן. כן, זה קורה להרבה אנשים, כל אחד חושב שרק אצלו זה ככה, אבל אצל הרבה אנשים זה קורה. האמת שכל דבר שעברתי בחיים, הוא השפיע עליי בצורה מוגזמת יחסית. כל דבר שאמרו לי לקחתי ללב, וזה השפיע על האישיות שלי.
והפך אותי לביישן ומכונס בתוך עצמי. הגעתי למצב שהייתי מבלה המון לבד עם עצמי. עוד מגיל 10 אפילו, היה לי מנהג להסתגר בחדר ולכתוב או להלחין שירים. אנשים מסביבי ובני המשפחה שלי, במקום לעודד אותי ולתת לי ביטחון, הם היו מזכירים לי תמיד את החולשות שלי, והיו מציעים לי אותם. ובתור מחשבה אתה יודע, שאם אני אדע מה אני, זה יגרום לי להשתפר. אבל ברור שזה רק יחמיר את המצב. הם, אתה יודע, קראו לי תבוסתן, חסר חיות, חסר חיים. שמות חיבה, איזה כיף. וזאת אחת הסיבות שברוב החיים שלי לא לי שום שאיפות או חלומות. זה נשמע קצת מוזר, אני יודע, אבל זאת האמת. בגיל 15, ההורים שלי התגרשו. אני אצטרך אותך, אני בגיל 10 מתגרשו. אוקיי? היו לנו המון צעקות וריבים בבית. גם אצלי. לפעמים גם קצת מכות. אצלי לא. הגירושים השפיעו עליי מאוד. אני ירדתי בציונים, ואני אפילו קיבלתי עזרה מהתיכון, שאם אני לא אשפר את הציונים, יזרקו אותי מהבית ספר. שזה היה בכלל מוזר, כי הייתי קצת חנון. זה באמת היה מוזר לקבל כזה מכתב. לילה אחד, היה לי ריב קשה מאוד עם אבא שלי. באותו לילה פחדתי ממנו מאוד, והחלטתי באמצע הלילה לברוח מהבית. אני פשוט נסעתי על אופניים מעיר אחת לעיר אחרת, בגיל 15, באמצע הלילה, לאיפה שאמא שלי אז גרה, ומאז בעצם נשארתי איתה. תגיד, צחי, איפה אתה יכול לשים את האצבע ולהגיד, זאת הנקודה שהשתנתי, זאת נקודת המפנה בחיים שלי? אז זהו, האמת שמאז הילדות והנוער בעצם גם בבגרות, גם בצבא, נשארתי פחות או יותר אותו הדבר. פחות אותו אדם שאין לו כמעט שאיפות. ויום אחד, שאני הגעתי לעבודה בבוקר, ויצאתי מהבניין, וכבר לא היה אור בחוץ, פתאום נפל לי האסימון. התקשרתי לחבר הכי טוב שלי, ואמרתי לו שזהו. אני לא יכול יותר. כל החיים שלי אני ראש קטן. כל החיים שלי אני חי בתוך מסגרות, ועושה מה שאחרים אומרים לי לעשות. כל דבר שעשיתי, עשיתי הכי טוב, וזה רק גרם לרוב האנשים, במקום להעריך אותי, לנצל אותי יותר. אתה מבין? לגמרי. אבל זהו, עכשיו הגיע הזמן שלי לעשות את מה שאני אוהב. הגיע הזמן שלי לחיות מחוץ לכל מסגרת. לצאת החוצה ולחיות באמת. להיות בחופש אמיתי וליהנות מהחיים. הגעתי להבנה שעד אותו היום לא באמת חייתי את החיים, ותמיד נמנעתי לעשות כל דבר שהוא יציאה מאזור הנוחות שלי. בגלל זה אני החלטתי שמעכשיו, מאותה נקודה ההיא, אני מוכן לעשות הכל, אבל הכל בשביל להצליח. מדהים. תגיד לי, חוץ מזה יש לך אולי איזה מסר, איזה משהו שאתה יכול להגיד, זה הטיפ שלי בשבילכם, זה מה שאני באמת יכול להגיד לכם? תראה, אם אדם לא יעשה את הדברים שמרגשים אותו וממלאים אותו, החיים שלו לא יהיו חיים תוססים ואמיתיים. תמיד תהיה לו תחושת פספוס וביקורת עצמית על מה הוא היה יכול לעשות ולא עשה. המטרות שהצבתי לעצמי הם שאני רוצה להשיג את כל מה שאני רוצה בחיים, ולעזור לאחרים לעשות את זה גם. למשל, אני החלטתי שאני רוצה לשפר את הביטחון העצמי שלי, ליצור יותר הזדמנויות עם המין השני. אם אני רואה מישהי יפה, אני לא מעסס, אני מיד ניגש אליה ולא אכפת לי מה היא תחשוב עליי. לשמור על הבריאות שלי, לשמור על המראה שלי, לא לפספס אפילו אימון אחד בחדר כושר. וואי, זה קשה. החלטתי שאני רוצה להרוויח פי 10 יותר מאדם רגיל. פי 10. פשוט לחיות בחופש כלכלי ורגשי אמיתי. עצם התפיסה עצמה, להתחיל לעבוד למען השגת המטרות והשאיפות, גרמו לי לשינוי בחיים. כי פתאום היו לי הרבה יותר סיבות לחיות. לחיים יש הרבה יותר משמעות כשיש מטרות ושאיפות להשיג. מרגישים הרבה יותר טוב. לגמרי. אני הפסקתי להיות בדיכאון, ומאז אותה שיחה עם החבר הטוב, כשיצאתי מהבניין של העבודה, פשוט נהייתי שמח. כי התחלתי לעבוד עבור המטרות שלי. והיום, אחרי 4 שנים בלבד, אני, לא רק שאני סתם, אתה יודע, הייתי בחור בשן, לא לי כמעט חברים, לא לי כלום.
היום אחרי 4 שנים אני מנכ"ל ומייסד קהילה של מעל ל-20,000 ישראלים שלומדים לעשות כסף באינטרנט ומהבית. זכיתי במקום הראשון בעולם, באחת משיטות, להרוויח כסף מבין 150,000 משתתפים, ועמדתי על במה בלאס וגאס מול 5,000 אנשים, מולם סיפרתי על ההצלחה שלי. אני רק חייב להוסיף שהזכייה של ה-150,000 איש, אז אני הרווחתי מזה ויצאתי יחד עם צחי לקרוז חולמים באים הקנרים. אני חייב להוסיף את זה כאילו. כן, שי היה ככה אחד מהחברים הטובים, ואחד שאני לוקח אותו איתי. לא איתי בחופשה. היה מגניב לגמרי. כן. אני רוצה לחיות את החיים ולנצל כל רגע. להגשים שאיפות וחלומות. וגם לכם מותר להגשים דברים שאתם רוצים. והסיבה שאנחנו כאן, אני ושי, היא בשביל לעזור לכם להגשים אותם. אין לי ספק שכל אחד מכם יכול להגשים ולשפר את השאיפות, הרצונות והחלומות שלו. לא חייבים להיות מקום ראשון בעולם או בישראל, אבל אפשר תמיד לשאוף ולקבל יותר. כי מגיע לכם, ואתם יודעים שמגיע. כל אחד מאיתנו יכול להצליח, בכל דבר שהוא רוצה. כולנו נולדנו שווים. אם מישהו יכול להצליח, אז גם אתה יכול להצליח. חלומות ושאיפות הן דבר שמרגש אותך, ונותן לך אנרגיה ומחיה אותך. בכל פעם שאתה מוותר על חלום ושאיפה, משהו בך מת. הגיע הזמן להפסיק עם זה. הגיע הזמן להגיד די. אני לא אתן לאף אחד ולשום מסגרת להשפיע או לשלוט בי. אף אחד לא יגיד לי מה אני יכול או לא יכול לעשות. אני חי וחי את החיים שלי לפי הרצונות שלי ולפי התנאים שלי בלבד. מדהים. אז קודם כל זה מדהים, הדברים שאתה השגת ועברת, זה ממש מדהים, זה משהו שרוב האנשים רק חולמים לעשות אותם. ומה שאני רוצה לשאול אותך זה איך אתה יכול לעזור לאנשים, איזשהו טיפ שאתה יכול להביא להם, שגם הם יוכלו לעשות את זה גם בחיים שלהם. מה שקיים אצלכם היום בראש, הוא ידע לייצר את מה שיש לכם עכשיו. העולם החיצוני שלכם הוא השתקפות של העולם הפנימי שלכם. אתם משדרים לעולם את האמונות המקבילות שלכם, את רמת הביטחון שלכם. אנשים נוטים להתרכז במחשבות שליליות וביקורת עצמית. וככה, באמצעות המחשבות שלכם, אתם בעצם מושכים אליכם את אותו הדבר שדווקא פחות הייתם רוצים לקבל. בדיוק בגלל זה, אתם חייבים לשנות את החשיבה, ואתם חייבים לפעול. אתם יכולים להיות בהרבה הרצאות ולקרוא הרבה ספרים המתעסקים בכיצד להשיג את הדברים שאתם רוצים להשיג בחיים שלכם, אבל אם לא תפעלו ולא תנסו את מה שלמדתם במציאות בשטח, במשך הרבה זמן ובאופן עקבי, אתם לא תצליחו להציג תוצאות. לא תצליחו. אדם יכול ללמוד 5 שנים, עיצוב שיער למשל, אבל אם הוא לא יתרגל את זה, הוא לא יצליח לעצב שיער בצורה שמישהו יהיה מוכן לשלם לו על זה. וואי, זה מזכיר לי סיפור מצחיק של אחותי. לפני, אני חושב, 4 או 5 שנים, היא נתקעה בכביש. היה לה פאנצ'ר בגלגל. והיא בדיוק התקשרה אליי, כאילו אומרת לי, תשמע, אני לא יודעת, בתיאוריה היה לי מבחן על זה, ואני יודעת איך להחליף גלגל בתיאוריה. מוציאים, מסובבים, עושים, אבל אני באמת לא יודעת איך עושים את זה. עכשיו, המזל שלה שהיא באמת נראית טוב, אחותי כפרה עליה שתחיה. בכל מקרה, אז היא פשוט התנהגה כמו אישה אמיתית, עצרה איזה מישהו אחר שיבוא ויעזור לה, ופשוט הוא החליף את הגלגל בשבילה. אבל אתם יודעים, כאילו זה באמת לנצל את מה שיש לכם ברגע, אבל לא תמיד יהיה לכם את ההזדמנות הזאת, ואתם צריכים להפוך את הידע התיאורטי הזה שלכם, את אני חושב שאני יודע, באמת לעשות את זה פרקטי בשטח. דרך אגב, היום היא אפילו הוכיחה לי שיודעת להחליף גלגל, אז היום היא כבר עושה את זה מעולה. אדם יכול לקרוא ספרים ולצפות בסרטים על שחייה, על פיקאפ גם אפילו. תכלס. אבל מה זה אומר? שאם הוא קפוץ עכשיו לבריכה, הוא יצליח לשחות? לא נראה לי. לא, הוא יטבע. אבל אם הוא יתרגל ונסה שוב, ונסה שוב ושוב ושוב ושוב, הוא יוכל להצליח. אבל הוא חייב להתמיד ולהיות עקשן. כדי לייצר פריצת דרך בחיים שלכם, אל תשתמשו בפעמון של הדלת. פשוט תפרצו אותה בכל הכוח. אל תעשו דברים בצורה חובבנית. ואל תוותרו לעצמכם. אני מכיר אישית אנשים שקנו דיסק או ספר, גם בתחום הפיקאפ,
ובכל תחום אחר, ואחרי שהם קנו אותו, הם שמו אותו מתחת לכרית, לא עשו מזה כלום. או קראו פרק אחד ואמרו, אני אנסה, לא הצליחו, ועזבו את זה. כדי להצליח, אתם חייבים באופן עקבי לצאת מאזור הנוחות שלכם. אם תעשו כל יום פעולה מסוימת, ולא פעם בשבוע, אז עם הזמן תתרגלו לזה, וזה יפסיק להיות לא נוח. אם גבר ינסה לגשת ולהתחיל עם בחורות יפות, בהתחלה זה קשה, זה מביך, אבל אחרי שעושים את זה הרבה פעמים, פתאום זה כיף, זה כיף. תכלס, לגמרי. רגע. מה עשית? אוקיי, אני הולך להגיד עכשיו משפט, ותחשבו טוב טוב על המשפט הזה. מי שלא יעלה למגרש ויסתכן בלהפסיד, לעולם לא נצח המשחק. מי שלא יעלה למגרש ויסתכן בלהפסיד, לעולם לא נצח במשחק. הפסדים, כישלונות ודחיות הם חלק בלתי נפרד מהדרך להצלחה. כשיש לי כאב שיניים, אני דוחה את המפגש עם רופא השיניים. זה קורה הרבה, כי אני חושש מהכאב. שקט. אני חושש... אני לא שולט בזה. אני חושש מהכאב שהטיפול. ואז מה שקורה זה, שאני הולך אליו רק אם כואב לי ממש. אבל אז הרופא יכול להגיד לי, שאם הייתי מגיע לפני חודשיים, יש מצב שעכשיו לא יהיה זקוק לקבל טיפול שורש, שהוא הרבה יותר כואב מטיפול רגיל. כדי להצליח להשיג את מה שאתם רוצים, אתם צריכים להיות אמיצים, לפעול ולהפסיק לפחד. אתם רוצים להיות פחדנים כל החיים שלכם? להיות עלובים? להסתכל על החיים שלכם אחורה בעוד מספר שנים ולהתבאס ולהתחרט על זה שהיו לכם קשרים מעטים ועלובים עם המין השני? שרוב החיים שלכם לא לכם כסף ובקושי יש לכם פנסיה כי לא לכם אומץ לקחת הזדמנויות חדשות? אל תיתנו לזה לקרות. תפעלו ועכשיו. וואי, צחי, אני קודם עכשיו צמרמרות. איך אני עכשיו ממשיך את זה מכאן? כאילו, אתה רציני? מה עשית לי? עשיתי לך מה שצריך לעשות. מה שצריך לעשות. נפעיל לך את הכפתור. A man's gotta do what a man's gotta do. אוקיי. אתה רוצה להחליף מקום ואז תראה את זה פה? לא. אין בעיה. הבחור שפה יושב לידי, הוא מאמן אישי להשגת מטרות, הוא מתמחה בתקשורת בין אישית ויצירת שינויים לחיים, מלמד גברים להשיג את בחורת החלומות שלהם, מלווה אנשים להשגת ושימור זוגיות. חברים, אני רוצה שתקבלו מחיאות כפיים סדרות את חבר טוב שלי, מומחה אדם תותח, אני לומד ממנו המון השראה, שי סגל! איזה, בוא נחליף כיסא. עכשיו אתה יושב בכיסא הטוב. אתם לא מבינים איזה אולפן יש לנו פה, כאילו, חבל לכם על הזמן. יש לנו, זה מטורף לגמרי, יש פה מיקרופון מקצועי, כאילו, ורמקולים ודברים. המחשב שלי מת, לא, הנה, הוא חזר לחיים. בכל מקרה, זה דבר ראשון שאני רוצה לדבר איתכם, בזמן שאני רוצה להשתעל, זה, בזמן שאני אתנת לכם השקופית, זה גברים נגד נשים. versus, את חולה על המילה הזאת. זה, האמת שאנחנו המין היחיד מכל בעלי החיים בעולם, שיש כל כך הרבה הבדל בין הזכר לנקבה. כאילו, אם תסתכלו על כל זן שהוא, על נמרים, דובים, דולפינים, כל דבר שהוא, מאוד ברור, כאילו יש הרבה מאוד דמיון בין הזכר לנקבה, הם מתנהגים בצורה שונה, הם חושבים בצורה שונה, המטרות שלהם, דומה, המטרות שלהם דומות. יש הרבה מאוד דמיון, אבל אצלנו, אצל הגבר והאישה, יש כל כך הרבה שוני, גם במחשבות, גם במטרות הקיומיות, אפילו במגע, אפילו מבחינה מינית, מבחינה של מה גבר ומה אישה מחפשים בסקס, שונה לחלוטין. עוד מעט נדבר על איך זה משפיע על מערכות יחסים שלנו, אבל ניתן לכם קצת את הבסיס קודם כל. רגע, יש פה שמה, רגע, מה קרה? זה אתה נתקת שמה. לא נורא. זה רק אתה, זה לא הם. הכל בסדר, זה רק אני. בכל מקרה, ניתן לכם קצת את הבסיס. השאלה הראשונה. רגע, חכה, רגע, עוד לא. אבל אני סקרן, אני רוצה לדעת מה התשובה לשאלה הזאת. עוד שנייה. אוקיי. אז ההבדל העיקרי, קודם כל, בהבדל המטרה הקיומית.
המטרה שהאישה מחפשת זוגיות, המטרה שהאישה מחפשת גבר, זה הגנה. אם תחשבו רגע על האדם הקדמון, אז הייתה את האישה שהייתה דמות הרבה יותר קטנה, הרבה יותר חשופה לסכנות, והיה את הגבר השעיר והשרמנטי, לא ממש שרמנטי, הוא היה מאוד שעיר. בכל מקרה, הם היו ממש גדולים ופיזיים, והאישה תמיד רצה את המנהיג, את הכי חזק, את הכי גדול, שישמור ויגן עליה. ככה שהמטרה הקיומית הראשונית של אישה, זה פשוט מאוד גבר שישמור עליה, שיגן עליה. מצד שני, המטרה של הגבר היא שונה לגמרי. המטרה של הגבר היא הרבה יותר בעניין ההמשכיות, להמשיך את הגנים שלו לשלב הבא. זה ההבדל העיקרי המשמעותי, שככה בעצם כל ההבדלים שלנו מתחילים, כל ההבדלים של הגברים נגד נשים. אוקיי. תגיד, אני רק רוצה, לפני שאנחנו ממשיכים לשאול אותך שאלה, אתה בעצם אומר שהאנשים הם עדיין שלהם אותו ראש כמו שהאדם הקדמון? זה היה לפני איזה כמה... האמת? אוקיי, עכשיו אני הולך להיות קצת פמיניסטי. אני מצטער, אבל כאילו בדרך כלל אני קצת... זה מצחיק, עד כמה שאני גבר וזה, אני עדיין בדרך כלל הולך לכיוון אנשים, אפילו שאני עושה פיקה וכאלה. הזוי לגמרי. בכל מקרה, גם הנשים וגם הגברים, המוח הקדמון שלהם פועל עד היום. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו פועלים בתת מודע, אוקיי? המודע שלנו הוא מוח חדש לחלוטין, שאנחנו הבעלי חיים היחידים שקיימים בטבע, שיש להם את המוח המודע של אפשרות הבחירה, של חשיבה קדימה, של בחירה. ועדיין יש לנו גם חלקים אחרים, ישנים יותר של המוח, שעדיין לא השתנו, שעדיין קיימים אלפי שנה אחורה של האדם הקדמון, של בריחה מסכנה, של למשל למה אנחנו מפחדים לגשת לנשים. אז משהו שנשאר עוד הרבה מאוד אלפי שנים אחורה, של המוח הקדמון שלנו, של ההישרדות, של ההמשכיות, של הרבה מאוד דברים שאנחנו בעצם לא שמים לב למה אנחנו פועלים בצורה כזאת, ואנחנו מנסים להסביר את זה, וזה כל מיני קונפליקטים פנימיים, שאנחנו לא מבינים שהמקור של זה הוא פשוט מאוד כי המוח שלנו, התת מודע שלנו, דברים שאנחנו לא מודעים, קיים מדברים שהיו נכונים לגבינו אלפי שנים אחורה. תשובה יפה. אהבתי. משתדל. וואי, זה ממש מקדים מהשיעור שלי, כל פעם שיש פאוזה דרמטית, אני כזה משתעל. הנה, מה שרציתי קודם לשאול. למה אנחנו מפחדים לגשת לבחורה? קודם כל שאתה אומר אנחנו, אני מבין שאתה מתכוון לגברים, ולא לאנחנו בכלל, כאילו. גברים ונשים. או שגם נשים, אני סבבה לגמרי עם זה, באמת שאני מעודד, כאילו, אני לגמרי מעודד, שיהיה ברור. בכל מקרה, אז חזרה למוח של האדם הקדמון שלנו. אתם יודעים לי בבקשה עוד מים? פה, לרמקול. תודה רבה. בזמן שאני ככה מדבר ומסביר. אז חזרה למוח של האדם הקדמון, בואו נחזור רגע לכמה אלפי שנה אחורה, ונראה איך גבר בעצם היה חי, איך אנשים היו חיים. היה דבר שנקרא שבט. היה משהו כמו כמה עשרות אנשים, יש את המנהיג, שהוא מעל כולם, יש את הכמה שהמקורבים שלו, שהם הבאים בתור החזקים שקרובים אליו, מקורבים לצלחת מה שנקרא. כך מים אדון שי סגל. תודה רבה, צחי רוזנטל. לרוויה. בכל מקרה, אז יש את המנהיג, את המקורבים אליו, ויש את שאר השבט. אני מדבר כרגע על הגברים, ויש את שאר הנשים בשבט כמובן. אז המנהיג של השבט הוא הגבר המבוקש ביותר, מהסיבה הפשוטה שהוא החזק ביותר. כל הנשים רוצות אותו כי הוא הכי חזק, ואם האישה תהיה איתו... רגע, אז אומר שאני חייב עכשיו ללכת לחדר כושר? לא, זה ממש לא רלוונטי להיום, אני מדבר על מה היה נכון לפני כמה אלפי שנים בשבטים הקטנים שהיינו חיים פעם. שהיינו נלחמים נגד דובים, נגד האריות, שדים... מצוין, אוקיי, אתה יכול להמשיך. אתה בסדר, אתה יכול, אין בעיה. אז לבטל אותנו בחדר כושר, אתה אומר. אוקיי, זה טוב לבריאות שלך, אבל זה לא מה שיגרום לך להשיג יותר בנות. וואלה. אתה יודע, יש הרבה אנשים שהולכים לחדר כושר, וזה אחת הסיבות, דרך אגב. נכון, וזה ממש לא נכון. יש גם כאלה שחושבים שכסף זה מה שהביא להם בנות. הם יכולים לקנות נערות ליווי, אבל זה לא יביא להם זוגיות אמיתית. נכון. בכל מקרה, אז חזרה לשבט, אז מנהיג השבט היה בעצם משיג את כל הבנות, הוא היה שוכב עם הכי הרבה בנות, הוא היה לפחות עם... אני רק רוצה לקטוע אותך שנייה, בגלל שאני בא בתחום הכסף, להגיד לך שזה באמת לא מקנה לך בכל, אבל כשאתה מצליח במשהו, בהצלחה רצינית, זה נותן לך ביטחון עצמי. ואז הבחורה נמשכת אליך, לא בגלל שיש לך כסף, אלא בגלל מה שהשגת. מעולה. בגלל החשיבה שלך. מעולה. זה בדיוק מה שאני אומר, זה לא מה שיש לך, זה האדם שהפכת להיות בשביל להשיג את הדבר שיש לך היום. זה בדיוק מה שאני מדבר עליו בדרך כלל, יפה. אז חזרה לשבט, אפשר? חזרה לאדם הקדמון. לאדם הקדמון. אז היה את המנהיג שהיה משיג את הבחורה הטובה ביותר, היה את המקורבים והיה את שאר הגברים.
שאר הגברים הם מסתפקים בנשים שנשארו. לפעמים היו יותר גברים מהנשים שנשארו, ואז החלשים ביותר פשוט מאוד לא היו ממשיכים את הגנים שלהם, ופשוט מאוד נכחדים. שתזכרו, זאת המטרה הקיומית של הגבר, הוא פשוט לא היה מסוגל להשיג את המטרה הקיומית שלו. והעניין הוא שמתוך, בוא נגיד שנשארו, לצורך הדוגמה, 6 גברים ו6 בנות. אבא שלי תמיד צעק עליי על 6 ו6 הזה. כמה? 6. אז 6 גברים ו6 נשים. בעצם אם גבר אחד פנה לאישה אחת, והיא אמרה לו לא, בגלל שיש לנו רק 6 נשים, ומן הסתם הן מדברות אחת עם השנייה, הן יודעות על מה שקורה שם, והיא אמרה לו, וואו, תקשיבי, הוא כזה אפס, הוא לא יכול לשמור עליי. אם הוא ינסה להתחיל איתך, פשוט תגידי לו לא. ומה שקורה שאם הוא פספס את הזדמנות שלו פעם אחת, יכול מאוד להיות שהוא פשוט מאוד לא יקבל שום בחורה לעולם. ואני לא יודע מה איתך, זה די מפחיד. מכאן מגיע המקור של הפחד, למה לפחד לגשת לבחורה? כי לפני כמה אלפי שנים, אם היית מפשל, לא היית מסוגל להמשיך להשיג שום בחורה בעצם. אבל, תזכור שאני מדבר על לפני כמה אלפי שנים שהיו חיים בשבט של בוא נגזים ונגיד 50 אנשים. עכשיו, כמה חברים יש לך בפייסבוק? אישית? כמה אתה מכיר מתוך הפייסבוק? יש לי 3,000, כמה מכיר מתוכם? אישית, כמה אתה מכיר אישית מתוך הפייסבוק? ממש, כאילו מדברים והכל. כמה מאות? כמה מאות. זאת אומרת שהמעגל הווירטואלי בפייסבוק שלך הוא כבר פי כמה וכמה מהשבט שהיה לפני כמה אלפי שנים. נכון. גם אנשים רגילים, גם לא כאלה שהם כמוני, שיש להם, אתה יודע, הרבה אנשים ברשימה, שגם בטלפון, יפתחו את הטלפון, יראו לפחות כמה מאות. לגמרי. יש לי זה גם איזה 700 איש בטלפון. ואני מכיר את רובם. בכל מקרה, אז זה מה שעכשיו רוצה להתחיל להסביר על איך להתגבר על הפחד הזה. כמה מתוכן בחורות? לא בדקתי האמת. צריך לבדוק את זה, צריך לעשות ספירה. אין לי מושג. הרוב. באמת, אתה בדקת? מאיפה אתה יודע? תשמע, יש לי חבר כמוך, אתה חושב שאני לא בודק דברים? מנצל עניינים, איזה מניאק. אני בודק שהשמועות נכונות. לגמרי. ממש כאילו עוקב אחרי בדייטים לראות איך אני מתנהג אם אני לא משקר עליו. אז בקטע של להתגבר על הפחד, דבר ראשון צריך להבין זה שמה שהיה נכון לפני כמה אלפי שנים כבר לא רלוונטי היום. היום אם בחורה אחת אומרת, עזוב פייסבוק, צא לפאב. כאילו, שלשום יצאתי לפאב, היו שם משהו כמו, אני מדבר כרגע רק על הבנות האטרקטיביות שנראות טוב ורלוונטיות לגביי מעל גיל 18, שגם היו כיפיות ורקדו והיה כיף לי לדבר איתם. היה 6 כאלה, 6 בנות אתמול. היה משהו כמו 40-50 בפאב קטן באפולה, כן, זה עיר קטנה בצפון, ולא, לכל התל אביבים זה לא ליד החרמון. מישהו אשכרה חשב שאפולה זה ליד החרמון, תל אביבים האלה. בקיצור, מכל הבנות היה שם איזה 40-50 בנות באפולה, הבר היחיד שיש שם, ואני, שיש לי סטנדרטים מאוד מאוד גבוהים, מצאתי 5-6 בנות שמעניינות אותי. אז תבין עד כמה זה כבר לא רלוונטי היום, כאילו בתל אביב, צא מהבר, תעבור לאחד אחר, תתחיל מאפס. לא הצליח לך, תעבור לעוד פאב, תצא למסיבה, תלך לרחוב, תעבור ברוטשילד, סע לחיפה, תלך למסיבה של חבר, לחתונות, לכל מקום בעולם היום, לקניון, אתה יודע כמה אנשים יש בקניון? זה מטורף, כאילו היום באמת לא רלוונטי כבר אם בחורה אומרת לך לא. זה באמת, כל הקטע הזה של הפחד פשוט יצא מהמשוואה. יש דבר שנקרא פחד אמיתי ופחד מדומה. פחד אמיתי זה סכנה ממשית ומיידית לחיים שלי. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אני עכשיו עומד על קצה של צוק, אני מסתכל למטה, אני יודע שאם אני מחליק אני אפול ואני אמות. זה פחד אמיתי. אם אני עושה בנג'י, אם החבל יקרה, אני אמות. זה פחד אמיתי. רגע, אם בחורה תגידי לא, אני אשאר חי? לפי מה שבדקתי, כן. עד כמה שאני יודע, ואני בדקתי את זה כמה פעמים. בוא נגיד שמתוך מעל 1,000 בנות שפניתי אליהם, מעל 3 אמרו לי לא. נגיד את זה ככה. קצת יותר, אבל כן. בכל מקרה, אז אם אתה עומד מול רכב והוא נוסע עליך מולך ב100 קמ"ש, אז תזוז, כי אם לא אתה תמות. או תיכנס לבית חולים וזה עדיין לא נעים. אבל לשיר בציבור, זה אולי קצת לא נעים, אולי זה קצת מפדח, אולי זה מביך, אבל זה לא מסוכן, זה לא, שום דבר רע לא באמת יקרה מזה. הקטע שאנשים מפחדים יותר מזה מאשר למות. נכון, זה נקרא מונולוג פנימי. זה בעצם הקול הפנימי שלנו שמתחיל להריץ לנו סרטים של סטיבן שפילברג במוח, של אם אני עכשיו אתחיל לשיר, מישהו יסתכל עליי והוא יזהה אותי כי הוא ראה פעם את אמא שלי, והוא יגיד לה שהבן שלה זייפן והיא צריכה לזרוק אותו מהבית, ובגלל שאני שרתי ההורים שלי לא יכיר בי ולא יהיו לו חברים לעולם. לא, כנראה שזה לא יקרה. אותו דבר בדיוק קורה שבן אדם רוצה לפנות לבחורה.
אז הוא יושב בבר והוא רואה בחורה מדליקה ואומר, וואלה, בא לי לדבר איתה. ואז הרגליים מתחילות לרעוד, ואז הראש מתחיל להגיד, אבל מה יקרה אם היא תגיד לי לא, כולם יסתכלו, כולם יצחקו עליי. אז השלב הראשון כדי להתגבר על הפחד הזה, הוא להבין שאין פה סכנה ממשית. אם היא תגיד לך לא, לא יקרה שום דבר. הדבר היחיד שיקרה זה פשוט, אוקיי, מגניב, תחייך ולך לבחורה לידה. יש לך איזשהו טיפ, אתה יודע, אתה מדבר, אתה אומר, זה לא סכנה ממשית והכל, אתה צודק, אבל אחרי שאני שומע את מה שאתה אומר, אני עומד ברחוב, רואה מי שרפה בתחנה או משהו, לא יודע מה, זה קורה לי שוב פעם. אוקיי, מגניב. הקוף המדבר התחיל לדבר, יש טיפים, משהו... נראה לך שתי טכניקות מאוד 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 טובות להתגבר על הפחד הזה. אוקיי. הראשון נקרא חוק 3 השניות. לפחד, בדקו את זה פשוט בהרבה מאוד מחקרים פסיכולוגיים, לפחד לוקח מעל 3 שניות באמת להגיע. זאת אומרת, אתה עכשיו רואה בחורה יפה. 1, 2, 3 זה מפחיד אותי. אוקיי. זאת אומרת, 1, 2, 3, אוי, אם היא תגיד לי לא. כל 3 שניות כאלה, עולה לנו עוד איזה תירוץ, למה לא לפנות, עוד איזה פחד, עוד איזה משהו שמזכיר לנו, לא, אל תלך אליה, זה יהיה רע, לא כדאי לך לעשות את זה. אתה יודע, אתה צודק, זה באמת, גם כשנדבר עם אנשים לא בחורות, כן? נגיד אם עכשיו אני רוצה לדבר, פעם כשהייתי שכיר, אני קצת פחדתי עם הבוס שלי. בכלל פחדתי עם אנשים, כן? בעיקר מהבוס, הוא היה גדול, הוא היה שמן ומזיע. האמת שכן, כל תשובות נכונות, אבל אין לי קשר. כל התשובות נכונות. פשוט, אתה יודע, בתור אדם, אתה יודע, היה לי קשה לפנות גם בחורות וגם לאנשים שהם סטטוס מעליי כלשהו. כן. אתה יודע, או מפורסמים, או כל מיני כאלה, אתה יודע. כן. ושמתי לב שאם דברים קורים באופן טבעי ולא חושב יותר מדי לפני, פשוט אני עושה את זה, זה הרבה יותר קל. אבל אם אני חושב הרבה לפני, זה עוד יותר קשה. נכון מאוד, אני טיפה אפרט על זה ממש טיפה, כי אני רוצה לדבר על 2 טיפים האחרים, שזה יותר חשוב לי בתור לבסיס. מה שאתה בעצם אומר זה הצפת התת מודע שלך. שאחד הטעויות הכי גדולות, פרסמתי לזה איזה סרטון ומאמר לא מזמן, זה אחד הדברים שאני יכול לדבר עליהם, שאנשים לומדים יותר מדי. הם הולכים לעוד קורס, ועוד סדנה, ועוד סמינר, ועוד שיעור, ועוד ספר, ואומרים, אין, זה יהיה הדבר שישנה אותי, זה יהיה מה שילמד אותי. ואז הם הולכים לבחורה יפה, ואומרים, אוקיי, אז למדתי ממנו את זה, ויש לי את כל הטכניקות האלה, ויש לי את הפתיחה, ויש לי את הרוטינות, ויש לי את מה שהיא תגיד, ויש לי את ההתגברות על הביט שלי, ויש לי את הנג, ויש לי את כל הדברים שאני יודע. וואו, ממה אני מתחיל? יש לנו כל כך הרבה ידע, שזה נהיה מפחיד יותר. לעומת את אחד שאני אגיד לו, ילד שפשוט נלך על הקיצוניות הכי מטורפת, בן אדם שהוא דיסלקט, שאין לו שום מיומנויות תקשורת, הוא לא יודע שום דבר. אני אגיד לו, תלך אל הבחורה שם, ותחייך ותגיד לה שלום. ועשה לי, אוקיי, וילך ויגיד לה שלום. כי אין לו שום דבר במוח של יותר מדי עומס של תקשורת של מה אני עושה. זה כמו בלקאוט במבחנים, בבגרויות, שאנשים כל כך הרבה לומדים, ואז פתאום נהיה בלקאוט. פשוט עומס, הצפה, זה עושה את ההפך. אז ככה זה טיפ מדליק שכדאי לכם לדעת, בכל נושא. ככה, דרך אגב, פיקאפ, כמו שצחי אמר, אני לא מפחד לגשת לבחורה. גם לפעמים אפילו בן אדם פוחד לגשת לברמן, שהוא לא שומע אותו מספיק, או רעיון עבודה, או להתקשר לאבא אחרי ריב, או לדבר עם חברה שנפרדתם. הרבה מאוד דברים שהם מעבר לפיקאפ, שהם בחיים הרגילים, כמו שאמרת בדיוק עם הבוס שלך. דרך אגב, כשאני יצא לי באמת, שהתחלתי לדבר עם מישהי שהייתה ממש יפה, פתאום היא חיכה ודיברה גם, והתחלנו ממש לדבר, פתאום זה היה כל כך כיף וכל כך נחמד, וגם אם בסוף לא יצא מזה משהו רציני, פתאום הרגשתי כל כך טוב אחר כך, שמעת עצמי, וואלה, כאילו מה, אז מה אם היא נראית כמו דוגמנית, ולא יודע מה, אבל וואלה, כאילו היא בסך הכל אדם כמו כולם. פה מתחבר חוק 3 שניות. זה גם מזכיר לי שהייתי בסדנה של רוברט שמין, ודורון ג'אם שהיה שם, מי שלא מכיר, שחקן כדורסל מאוד מפורסם. מאוד מפורסם, לשעבר. והוא היה בצד, דיבר עם מישהי שגם עוסקת בתקשורת, וראיתי שהוא בצד ואף אחד בכלל ניגש לה, היו שם הרבה אנשים ואף אחד לא ניגש לדבר איתו. והיו הרבה אנשים, זה הסדנה של רוברט שמין, היו שם איזה 100-200 איש, והוא כזה היה בצד. אז ניגשתי, דיברתי איתו, הסברתי לו על העסק שלי, על האתר $2, מה אני עושה. דיברתי שם איזה לפחות 10 דקות. זה לא היה איזה דקה או משהו, ואמר לי, טוב ביי. שיחה של 10 דקות ושניהם התרשמו, נגמרו לי, איזה יופי וזה, והתחיל להציג לי אותם, ומה היא עושה בחיים, ודברים שהוא עושה עכשיו, והשקעות שהוא עושה, וזה היה מדהים. ואחרי שיצאתי משם, שהתחלתי, קצת טיפה שקשקתי בהתחלה, אבל אחרי שהפסקתי,
אחרי שהשיחה הסתיימה והלכתי משם, ראיתי אנשים מסתכלים עליי, וחלק אמרו לי, מה, אתה אשכרה דיברת איתו? מה, איזה גבר אתה. והרגשתי כל כך טוב עם עצמי. וזה, אם אתם רוצים לעבור התפתחות אישית בחיים שלכם, ואתם עושים דברים שאתם חוששים מהם, כמו דברים כאלה, זה חבל הזמן. גם לעמוד על בומות, כל מה שאתם חוששים מהם, כל דבר שאתם חוששים פשוט תעשו אותו, זה פשוט ייתן לכם הרגשה כל כך טובה, זה ירגש אתכם, וזה גורם לכם פתאום לעשות דברים מטורפים. זו הרגשה טובה ממש, טובה, מדהימה. לגמרי. זה גם אחד הטכניקות של פיקאפ, זה שאתה מתחיל עם בחורה יפה כדי להתחיל עם האחרות. פשוט כולם מסתכלים ואומרים, וואו, איזה גבר, איך הוא התחיל איתה, כמו שדיברת על דורון. דרך אגב, דורון ג'אמצ'י, אני זוכר אותו עוד כשהייתי ילד, הייתי רואה סרטים שלו וזה, והייתי ממש, הייתי מריץ שלו. זה לא שזה סתם מישהו פורסם. כן, הוא גבר. אם זה מישהו שאתה מריץ אותו משהו אתה קטן, לא שאתה יותר מבוגר. זה אפילו יותר מלחיץ. זה יותר מלחיץ. כי אז היית רואה אותו בתור דמות אדירה. איזה מלך או משהו. איך אפשר להגיע אליו? כן. לא, אז חזרה לשאלה שלך. אז חוק 3 השניות אומר בעצם שלוקח לפחד 3 שניות להגיע. אז אם אני אזהה את המטרה, ואני אפנה מיד לפני שהפחד מגיע ב3 שניות הראשונות שאני מזהה, אני פשוט מאוד לא אספיק לפחד. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לזהות את הבחורה היפה, לא להגיד, אוקיי, רגע, מה אני אגיד לה? האם כדאי? אני לא יודע. במקום ההתלבטויות האלה, יש טריק שאני אומר, אל תחשוב ואז תפנה, תפנה ואז תחשוב. במקום לעצור ולחשוב את ה10 שניות האלה ועד אתם מתחילים לפחד, תזהו בחורה מיד תיגשו אליה, ואז הפחד פשוט מאוד לא יהיה. זה הטריק הראשון. הטריק השני נקרא סט חימום. אז זה לא רלוונטי אם אתם הולכים עכשיו ברחוב ויש בחורה אחת שאתם רוצים לדבר איתה, אבל זה מאוד רלוונטי בפאבן למשל. אתם רואים איזו בחורה מאוד מאוד יפה, רוסיה במקרה שאני חולה עליהן, בכל מקרה אתם רואים בחורה ממש ממש יפה, אתם רואים, וואי, איזה מדהימה היא, כאילו, אין מצב שהיא תדבר איתי, היא כל כך יפה, איך וואו, היא בטח, וואו, איזה מדהים. היא רגילה שמתחילים איתה, זהו, בדיוק, כל הסיפורים. אז כל מה שצריך לעשות, בואו אני טיפה אדגיש את זה. בשנייה אחרי שדיברתי עם דורון ג'אמצ'י, איזה כיף הרגשת? אחרי שסיימתי איתו, הרגשתי בשמיים. שחרור מטורף. שחרור מטורף, הרגשתי מלך. סוג שאני יכול לעשות הכל עכשיו, נכון? כן. זאת הרגשה של סוף סט. אחרי שפנית סט זה דרך אגב לפנות לאינטראקציה עם בחורה, זה נקרא סט. אז אחרי שפתחת, זה נקרא סט חימום, התגברות על פחד. במקום לפנות לבחורה שאתה מאוד מאוד רוצה, תפנה קודם כל לבחורה אחרת, שהיא קצת פחות יפה, שהיא קצת פחות מעניינת, אבל זה פשוט מאוד סוג של תרגול. זה לא משנה אם זאת הבחורה שאתם רוצים להתחתן איתה, פשוט צריכים לתרגל את המיומנויות תקשורת שלכם. אז כל מה שצריך לעשות זה פשוט מאוד לפנות לבחורה אחרת שאתם פחות רוצים אותה, ולהתחיל לדבר איתה 2, 3, 5, 6 דקות, ואז בשנייה שסיימתם לדבר איתה, תפנו לבחורה היפה שרציתם מראש. כשתסיימו לדבר עם הראשונה שפניתם אליה, פשוט לא תרגישו שום פחד. תרוצו מיד משם, תפנו ישר לבחורה השנייה והפחד ייעלם לגמרי. אז זה ככה הטיפ השני שאני יכול לתת לכם מראש. לפי מה שמכיר אותך, כל דבר שלך לפחות איזה 15 טיפים. כן, זה לגמרי הבסיס, כאילו. מה אם, יש פה גם, אני רואה פה גם כמה אנשים פה ששומעות את השיחה הזאת. הם שומעות בשביל לדעת את הטריקים של הגברים? זהו, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם, שאני מתמקד קצת, בדרך כלל שאני עובד, היום אני עובד בעיקר עם גברים, אני כמעט לא עובד עם נשים, וגם בוובינרים שאני מעביר אני מתעסק בדרך כלל יותר בגברים. וזה לא כי אני גבר, וזה אפילו לא כי אני שוביניסט. זה פשוט כי אנחנו הגברים צריכים יותר עבודה מהנשים. עד כמה שזה נשמע מצחיק, עד כמה שזה נשמע מוזר, כאילו מה, אני צריך עזרה, אבל כן, שזה מגיע לתקשורת, אנחנו צריכים הרבה יותר עזרה מהנשים. אז איך מתחילים בחורה? שאלת שאלת עכשיו $1,000,000. איך מתחילים עם בחורה? אני מעביר על זה קורס שלם, כאילו, על כל הדבר הזה. אבל אני אתן לכם עכשיו את הטיפ הראשוני. צריך, אתה מכיר את המשפט, את הפתגם, את המושג הזה, משפט פתיחה? מה השעה? בדיוק. את באה לפה הרבה. את באה לפה הרבה, אבא שלך גנן, כי אני צריך עבודה. משהו עם הירח, כוכבים, בעיניים, לא זוכר. זהו, זה משפט של ארסים קודם כל, נתחיל בזה. וזה משפט של אנשים שאומרים, אני אשיג את הבחורה במשפט אחד, אני אגיד דבר אחד, וזהו, היא תהיה שלי. אז זהו, זה לא עובד ככה. בחורה לא תגיע במשפט אחד, בחורה לא תגיע במילה אחת, בחורה לא תגיע, כאילו, בוא נגיד את זה בצורה כזאת, אין משפט פתיחה שתגידו, וזה יגרום לכם להשיג את הבחורה, כאילו, וואו, זהו, זה מה שיגרום לה להיות שלי. זה גם קצת עלבון האינטגרציה של האישה. לגמרי. לחשוב ככה. לגמרי. תגיד משפט ויקרה משהו. זה כמו אלה שמצפצפים באוטו, יש איזה סרט מדליק של איזה קולגה עשה,
שזה גבר מצפצף לבחורה, ויש איזו בחורה אחרת במקום אחר שאף אחד לא מצפצף לה. והיא אומרת, כל מה שאני רוצה זה גבר שרמטי שישרוק ויצפצף לי עם האוטו, הוא פשוט יכבוש לי את הלב. הורג אותי, יש אותנו זה כל פעם מחדש. אז זה לא עובד ככה, אנחנו צריכים לתרגן, אנחנו צריכים לעשות איזשהו אינטראקציה, לדבר עם הבחורה, להכיר אותה, צריכה, כדי להימשך, אני צריכה להכיר אותנו. לא מספיק להגיד למשפט פתיחה וזהו, כבשת אותי. אז מה שאני רוצה להגיד על זה, זה לפתוח בסוג של שיחת פתיחה. הפתיח הכי גרוע שאתם יכולים לעשות זה, היי, שלום, אהלן, אני שי, אפשר לשבת לידך? אני יכול בבקשה להזמין אותך למשקה? זה נוראי, זה הנייס גאי. עכשיו, למה זה נוראי דרך אגב? למה הוא נחמד? אוקיי, לפני 300-400 שנה זה היה בסדר גמור וזה היה לגיטימי, וזה אפילו היה עובד. הבעיה שהיום, הבנות שכאן בטוח יכולות להעיד על זה, שבחורה, עזוב בחורה יפה, בחורה שיוצאת לפאב מקבלת לפחות 3-4 פניות מגברים שונים. בחורה מאוד יפה מקבלת אפילו 10 ו-20 ואפילו גם יותר מגברים שונים. ש-90% מהגברים האלה הם גברים שבאים בתור, היי, נעים מאוד, אפשר להזמין אותך לאלכוהול, אפשר לקנות לך משקה, אפשר לשבת לידך. היא מקבלת כל כך הרבה גברים כאלה שזה כבר פשוט כאילו, די, תפסיקו כבר, תהיו גברים, תפסיקו להיות רכיחות. זה כמו שיגידו עכשיו, היי צחי, מה קורה? היי צחי, מה קורה? טוב, עזבו אותי, קצת שקט. יש גם רכיחות מהסוג הלא נעים של, וואי, איזה כוסית, בואי ניתן לך משקה, בואי נעשה לך שיחה. כן, זה גם נוראי, זה גם נוראי לגמרי. זה גם רכיחה, סוג של רכיחה, מבחינת זה לא חשופית, זה חילזון, זה עם שריון. כן, בדיוק. שזה גם לא נעים לאישה, שככה מדברים עליה. נכון. קודם כל, נכון, הבסיס של מה שאני מלמד זה באמת לכבד את האישה, זה לא כאילו להשיג אותה, זה באמת לכבד אותה, זה לתת לה את מה שהיא מחפדת, את מה שהיא רוצה. עכשיו, מעבר לזה, שבחורה מקבלת כל כך הרבה פניות ביום, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, אומר לה את אותו הדבר, פעם אחרי פעם, היא פשוט לא מפסיקה להקשיב, היא מתעלמת מהם לגמרי, כאילו, מפסיקה להתייחס לגברים האלה, ובגלל זה אנחנו צריכים להתנהג בצורה שונה. ובגלל זה הפתיחים שאני משתמש בהם זה התייעצות, זה שאלות. למשל, שלשום, אני דרך כלל משתמש הרבה בסיפורים שקרו לי באותו רגע. שלשום יצאתי עם, סיימתי עוד וובינר דרך אגב, עם לא מגניב כמו איתן, לא מגניב כמו שלנו. ברור. כאילו, זה וובינר הרבה יותר טוב שאני הרבה יותר נהנה, אבל... גם אני. זהו. אבל הוובינר ההוא גם היה בסדר, אולי היה מעולה, הוא היה בסדר. וסיימתי אותו ב10:15, גם היה לי כאב ראש, וכאב לי קצת הגרון, ולא הרגשתי טוב, והשתעלתי עד עכשיו. וחבר שלי מתקשר אליה ב10:17 דקות, אחי, תהיה מוכן עוד 6 דקות, אני בא לאסוף אותך, יוצאים לפאב ליולה ליד הבית, כאילו, בעפולה, מקום מגליק. בכל מקרה אני כזה, מה נעשה וזה, טוב, בוא נצא. אז ילידה שלי אספה אותנו, שאספה גם אותו וגם אותי ועוד כמה חברים, ואיך שיצאנו מהאוטו, אני וחבר שלי וחבר שלו, אז ילידה שלי פשוט מאוד יצאה משם, והלכה צריכה לסידורים או משהו. איך שאנחנו יודעים, פשוט מאוד יצאה. אני כזה, אוקיי, בוא ניכנס לשתה בירה. וחבר שלי אמר, לא אחי, תכף תחזור, בוא נחכה לה. אתה רציני? בוא ניכנס ונשתה בירה. אתה יודע מה? בוא נתייעץ. אז פשוט מאוד נכנסתי לבר, ראיתי בחורה מדליקה, ואמרתי לה, תקשיבי, סיפרתי לה בדיוק את מה שקרה עכשיו, מה את חושבת? צריך לחכות לה בחוץ? או להיכנס ולשתות בירה בסבבה? פשוט מאוד השתמשתי במה שקרה לי באותו רגע, ושאלתי בחורה מה הדעה שלה על זה. זה נשמע לי מקורי יחסית, זאת אומרת, אתה מספר משהו שהוא גם אמיתי. רלוונטי. אתה לא צריך לשקר או משהו, כמו אתה יודע, לראות מצחיק, ואתה גם מספר משהו שהוא אמיתי והוא מקורי במיוחד, זה לא סתם, חמודה ובואי, לא יודע מה. אתם גם תתפלאו לראות איך בחורות כל כך פחות ביצ'יות, בוא נקרא לזה, הן ממש פחות ביצ'יות אליכם, שאתם פשוט תהיו תקשורתיים וכיפים אליהם, ולא האובייס הזה של את באה לפה הרבה. זה בעצם הטיפ הכי גדול שאני יכול להגיד לכם על איך להתחיל עם בחורה. למרות שגם זה לפעמים עובד לי. לפעמים זה עובד, כן. כאילו אין דבר שלא עובד אף פעם. כל דבר עובד, כאילו חלק מהדברים עובדים חלק מהזמן, עדיף להשתמש בדברים שעוברים רוב הזמן. אוקיי, השגתי זוגיות, יש לי חברה, היא יפה, היא חכמה, היא מדהימה. אני שומע פה אבל מתקרב. אנחנו עושים המון דברים ביחד, אתה יודע. שאתה אומר דברים. הכל, כן, קשר טוב, אנחנו ממש אוהבים אחד את השני והכל, ואני רוצה לשמר את זה. למה אני אומר את זה? כי בעבר רוב הקשרים שלי היו קשר, אתה יודע, חודש, חודשיים, 4 חודשים, חצי שנה. מה הסוד? איך משמרים זוגיות? אוקיי, קודם כל זה, עכשיו אנחנו חזרנו לצד של הנשים וגברים,
אז עכשיו ככה, מעבר לרק להבין מה הטכניקות והדברים שאנחנו עושים עליכם, זה גם באמת להבין ליחסים שלכם, איך לשמר את הזוגיות. מה שאלת לך, צחי, מה אתה חושב על המילה מובן מאליו? זה משהו שמסקרן או מושך אותך? משעמם, אתה יודע, מונוטוני. מעולה, מעולה, זה בדיוק זה. מה שהורס את רוב היחסים זה המובן מאליו. זה הורס יחסים מספר אחד ever, כאילו באמת זה הדבר הכי נוראי שקיים בכל קשר שהוא. שבאמת הסוד שיחזיק לכם את הסודיות את הזוגיות וישמר אותה, זה להתנהג כמו שהתנהגתם כשהכרתם. אם תחשבו על זה רגע, אז בוא נדבר רגע לכיוון של אנשים. שהגבר בוא נגיד, אוקיי, אני האישה עכשיו, סבבה, נעשה סימולציה. אתה הגבר ואתה מתחיל איתי. מה קורה בובה? בא לי בעורר. בכל מקרה, אז שהתחלת איתי, היית מאוד גברי, מאוד שרמנטי, עבדת בשבילי, עניינת אותי, הצחקת אותי, עשית לי הפתעות רומנטיות. בדייט ישבת שעה עם עצמך, כאילו וואי, מה אני אקח אותה, מה אני אעשה איתה, איך אני יכול לעשות את זה הכי מגניב שאני יכול, כאילו. אתה ממש חשבת עם עצמך איך לעשות את זה הכי טוב שאפשר. נכון? נכון. ופתאום היום, אחרי חצי שנה, אתה כזה מתקשר אליי פעם בערב, חוזר מהעבודה ואין לך כוח בכלל לדבר איתי. היחסים פשוט מאוד נהיו מונוטונים ומובנים מאליהם. זה הדבר שהורג את הקשר. באמת, מה שאתם צריכים בשביל להחזיר את הקשר, זה להתנהג כמו בהתחלה. עכשיו, הרבה מאוד תלמידים שלי שאלו אותי, כאילו, מה זאת אומרת? אז אני צריך להמשיך להיות טיזר ולהמשיך לשחק גם אחרי שאני משיג את הבחורה? כן. כן, אתה צריך. אבל לא באותה רמה. סוג של, לא בדיוק לא באותה רמה, זה כן, זה פשוט, זה משחק שונה, זה טיזריות שונה. זה לא טיזריות כמו, אני יכול להשיג בנות אחרות, זה טיזריות כמו, תיזהרי כי את יכולה לאבד אותי. ברגע שזה יפסיק להיות מאתגר, ברגע שהיא תבין שאתה מובן מאליו ולא משנה מה יקרה, אתה שלי, אז היא תפסיק להימשך אליך. וגם אתה אליה, אותו דבר בדיוק. קיצור, אני צריך לגרום לה להרגיש שבעצם היא יכולה גם לאבד אותי, שאני לא מובן מאליו. נכון. זה בין היתר. זה הפוך ממה שעשיתי באמת. לגמרי. עוד בתקופה לפני כמה שנים שגם הייתי יותר חסר ביטחון, אז הייתי בכלל, ברגע שאתה מישהו שהיה לי את הקשר, הייתי עושה הכל בשבילה, וטלפונים כל היום, ואוהב אותך, מוצי מוצי. גדול. וזהו, זה ירד ממני פשוט, כי לא עשיתי שום משחק. והיא פשוט מאוד הרגישה שלא משנה מה אני עושה, הוא תמיד שמח איתי. אוקיי, אני אתן לך דוגמה. בגלל שאני עושה היום פיקה ואני ברמה גבוהה, אז הבנות שאני יוצא איתן, אני מאוד מאוד מתבאס שהן לא ברמה גבוהה. אני יוצא רק עם בנות שהן מאוד שחקניות, מאוד מעניינות, מאוד טיזריות, לא בקטע רע, בקטע מעניין, בקטע כיפי, בקטע תקשורתי. הרמת שיחה שלהם מאוד גבוהה. אז למשל, שלשום יצאתי עם איזה בחורה, הכרתי אותה בפאב, אותו סיפור של השלשום שיצאתי לפאב, שהייתי עם כאב ראש וכאלה, אז הכרתי שם איזה כמה בנות, אחת מהן יצאתי למחרת, שזה היה אתמול, והיא הייתה פשוט קלה מדי. ואני כזה, בדרך כלל שאני מדבר עם בחורה שאני באמת רוצה, אני כזה, תוך כדי הליכה, ואני מחייך, וכיף לי, ואני כזה קופץ, ואני באנרגיה גבוהה, איתה פשוט ישבתי על הספה, ואני כזה מרגיש שלא משנה מה אני אגיד, היא עדיין תרצה אותי. זה פשוט מאוד משעמם. זה פשוט משעמם, ונשים חושבות שגברים, בקטע של, וואי, רק שתהיה כוסית, רק שזה, לא משנה איזה בחורה, בכל מקרה, כאילו, רק בחורה, רק כוסית, רק ציצים. זה ממש לא לסטוץ או משהו, זה לא... אולי, גם לא בדיוק לסטוץ. אני למשל לא אוהב סטוצים אם אני לא נמשך אליה גם בצורה רגשית, אבל זה אני, לא כולם ככה. אבל כמו שאתה אומר, זה אולי לסטוץ, זה לא לזוגיות. אני לא אמשך למישהי שלא משנה מה אני אעשה, היא עדיין תהיה שלי, זה פשוט מאוד משעמם. נכון, הייתה לי חווה כזאת שנפרדתי ממנה בגלל זה. לגמרי. כל המסים, פוצי מוצי, והרגשתי שהיא מתה התחת שלי, הרגשתי שלא משנה מה אני עושה, תמיד היא רוצה אותי, וזה גם הרגיש כאילו משעמם, הרגשתי, לא יודע. אז באמת הסוד זה להתנהג כמו שהתנהגתם שהכרתם, להמשיך עם המשחקים, להמשיך עם האתגר, להמשיך להשקיע בקשר. אוקיי, ולמה בכל זאת זוגיות לא מחזיקה? אוקיי, אז... לפעמים. למה שהיא לא מחזיקה, היא לא מחזיקה. כן. אוקיי, אז אני רוצה להתייחס פה לשני חלקים. חלק הראשון, זה זוכרים שאמרתי שהגבר יותר בעייתי וצריך יותר עבודה, בעיקר בתחום התקשורתי? אתה זוכר את זה, אחי? כן, בטח. אז עכשיו אני הולך להסביר לכם למה זה קורה. עכשיו, אנחנו אומרים שנשים הרבה יותר מפותחות מבחינה רגשית, נכון? נכון. זה לא סתם.
בוא נחשוב חזרה לשבט שלנו, חזרה לאדם הקדמון, לפני כמה אלפי שנים. בוגה בוגה. בדיוק, עם הנבוט וזה. אז בוא נחשוב על זה רגע. מה התפקיד של הגבר היה? להביא אוכל, להגן על הבית, על המערה, אתה נכון. פה זה נגמר. ולעשות ילדים. כן. להגן על המערה ועל האישה, לצוד ולעשות ילדים. נכון. זה 3 התפקידים של הגבר. עכשיו, בזמן שהגבר יוצא לצוד... לצייר על תוך המערה עצמה. כן, שיראו את זה אחר כך. כשהוא מצייר את החיה שורה, כאילו זה כאילו, הוא גאה בזה. לגמרי. אז שהגבר יוצא לצוד, הוא יוצא לבד, נכון? או אולי עם עוד גבר אחר מהשבט. כן. בינתיים, כל הגברים יצאו לצוד. הנשים, מה הם עשו? נשארו לבד. נכון. הן מכינות אוכל, הן מטפחות את הילדים, הן מדברות אחת עם השנייה. במילים אחרות, בזמן שהגבר פיתח את המיניות הגברית של לצוד, להתקיים, להביא אוכל, להיות חזק, האישה פיתחה את היכולת התקשורתית. שתיהן הסתרדתויות. זאת הישרדות של... הישרדות מהצד של להביא אוכל מבחינה קיומית, וזאת הישרדות מבחינה רגשית יותר. של זוגיות, של המשכיות, של תקשורת. בגלל זה לנשים יש כמה אלפי, או כמה מאות או כמה אלפי שנים של פור עלינו הגברים בממניות תקשורת. זאת הסיבה באמת שנשים הרבה יותר טובות מאיתנו בתקשורת, מהסיבה הפשוטה שיש להם הרבה יותר ניסיון בזה. ומעבר לזה אני גם רוצה להוסיף שאם גבר יוצא לפאב והוא יישב עם החברים לשתות בירה, אף בחורה לא תפנה אליו. בשביל ליצור אינטראקציה הוא חייב לפנות בעצמו. אם בחורה תשב בבר ותשתה בירה, עשרות דברים יפנו עליה. זאת אומרת שהיא יום יום עדיין ממשיכה לתרגל את המיומנויות תקשורת שלה. זאת אומרת שאנחנו חייבים לצאת לשם ולתרגל את זה, לצאת, לפעול ולעשות כדי לתרגל. זה עוד הבדל מאוד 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 משמעותי. החלק השני שאני רוצה לדבר עליו, זה דבר מאוד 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 חשוב של מה אתה רוצה בכלל? מה את רוצה בכלל? למה אני התחלתי בעצם ללמד פיקאפ? אני רוצה להגיד לכם, זה באמת מאוד מאוד חשוב לי. למה אני התחלתי ללמד פיקאפ? למה התחלתי ללמוד פיקאפ? למה הגעתי בכלל לתחום הזה? מהסיבה היחידה והמאוד מאוד פשוטה. אני רוצה להשיג את הבחורה שאני באמת רוצה. ולא להיות זה מה שאני יכול להשיג, זה מה שיש לי כרגע, אז בוא נשאר עם הבחורה הזאת. אלא לא, אני יכול טוב יותר, אני רוצה משהו טוב יותר, אני רוצה משהו איכותי יותר, אז בוא נמשיך לבחורה שאני באמת מסוגל להשיג. בוא נלך למה שאני באמת מסוגל להשיג, ולא למה שיש לי כרגע. ובגלל זה אני רוצה לדבר איתך... או שאין לי כרגע. או מה שאין לי כרגע, זה העניין. כן. לא, אני מתכוון להרבה מאוד אנשים שרבים ונשארים ולא מתגרשים בגלל הילדים או כל מיני דברים כאלה, ופשוט רבים כל החיים שלהם, כי זה מה יש ואני לא יכול להשיג טוב יותר, אז נשארים. יש לך אולי עוד טיפ לאנשים שהם, נגיד אלה שיש להם זוגיות כבר נגיד שנה, שנתיים, או לא יודע כמה שנים, ומרגישים קצת פחות. אתה יודע, מרגישים קצת... אוקיי, אז אני רוצה לחזור עוד פעם למה שאמרתי לפני רגע, של מה אתה רוצה. ברגע שתבין ותביני מה אתם רוצים, בדיוק מה אתם רוצים, איזה בחורה אתה רוצה, איזה מראה אתה רוצה, בת כמה היא תהיה, מה האופי שלה, מה היא אוהבת לעשות שהיא מבלה. אתה באמת מבין, אתה מתחיל להרכיב לך את האישה האידיאלית. פתאום אתה שם לב שהריבים הקטנים שלכם, שלך עם החברה שלך ולהפך שלך עם החבר שלך, זה על הדברים הקטנים האלה שאתם רוצים בבני הזוג שלכם, אבל הם לא יודעים את זה. אם תדעו מה אתם רוצים, תעשו באמת את הרשימה, תשבו ותפתחו את זה, תוכלו אחרי זה להגיד לבני הזוג שלכם, זה מה שאני מצפה ממך, זה מה שאני מצפה ממך, זה מה שאני רוצה מהזוגיות שלנו, זה מה שחסר לי בקשר, פתאום זה יהיה הרבה יותר טוב, פתאום הקשר שלכם יהיה הרבה יותר חזק. זה ממש ממש יעלה את הקשר שלכם ל-level הבא. הדבר האחד הזה של לדעת מה אני רוצה ולדבר עליו עם בני הזוג. מה אתה אומר? אם הקשר לא מחזיק, לוותר או להילחם? אתה יודע, יש אנשים שהם באחד כמה חודשים או שנה, והם פתאום בזמן הזה הם מתווכחים, ואז הם עושים הפסקה, ואז חוזרים, עושים עוד הפסקה, או נגיד שמצב שהגבר לא רוצה יותר את הבחורה, ושם ממשיכה ללחם עליו, הוא הפוך, האישה לא רוצה את הגבר, והוא מרגיש שהוא צריך ללחם עליו כל פעם מחדש, כמו החדש שצריך לרגש אותה. מעולה, שאלה ממש טובה. בשביל לענות על זה אני חייב עוד כוס מים. לא יעזור, אני חייב עוד כוס מים. אתה שתית כוס מים שלמה. תקשיב, לפני שהתחלנו את הוובינר שתיתי בערך חצי ליטר, על מה אתה מדבר? אתה לא עוקב בכלל. השתנתי פעמיים לפני הוובינר, אני לא יודע אם שמת לב. וואי וואי. טוב, נזוג לך, הנה יש פה... אוקיי, אני חייב שלוק, ואז באמת יכול לענות על זה כמו שצריך.
תשמע, יש פה הרבה מאוד דברים שאנשים, אתה יודע, הם שואלים את עצמם, והם לא מתייעצים עם הרבה אנשים לגבי זה, כי הם קצת מתביישים. נכון, נכון מאוד. אלא מי באמת לשאול את השאלות האלה, זה באמת חשוב לדבר על זה גם. דרך אגב, אם כבר אנחנו מעלים את זה, אם יש לכם עוד שאלה, קודם כל שתדעו שלא שאתם כותבים בצ'אט, רק אנחנו רואים, אף אחד אחר לא רואה את זה. אז אם יש לכם משהו שאתם מתביישים, לא נעים לכם לשאול, לא נעים לכם שידעו, יש לכם תיבת צ'אט ממש מתחת למצגת שאנחנו מראים לכם, ממש מתחת למסך, שאתם יכולים לרשום לנו את ההודעות שלכם. שאלות, דברים שנוכל כך לענות לכם באמת באונליין באותו רגע, של דברים שלא ידעתם, שלא נעים לכם לשאול, שלא יודעים את מי לשאול, עם מי להתייעץ, על הזוגיות, על איך להשיג, על כל מה שאתם רק רוצים, מוזמנים בכיף לרשום לנו. אז בקשר לשאלה, אם הקשר לא מחזיק, לוותר או להילחם. אני רוצה לחזור למשפט שאמרתי, אני רוצה להיות בזוגיות כי אני בוחר להיות בה ולא מחוסר ברירה. אני רוצה את הבחורה הזאת. זה לא פשוט, זה מה שהצלחתי להשיג, אז בוא נשאר איתה. אני רוצה אותה. אני יכול להשיג, כל אחת אחרת, אבל אני רוצה אותה. אני רוצה אותך. אותך אני אוהב. אם זאת ההרגשה שלכם, שאתם בזוגיות שאתם באמת רוצים, של זאת האחת שאני רוצה, זה האחד שאני רוצה, אז תלחמו עליה. זה הזמן לקום ולעמוד ולהגיד, לא משנה מה, אני אתגרום לזה לעבוד. יש לי שאלה? כן. קצת פחות קשורה, אני לא יודע אם זה מופיע פה בשאלות. זו שאלה שהרבה אנשים ככה שואלים. נגיד, יש לי ידידה כבר שנה, שנתיים, כמה זמן. שאלת הידידה חזק. זה תמיד מגיע. יש לי ידידה הרבה מאוד זמן, ווואלה, בא לי עליה. אבל כבר עברנו את זה, כבר ראיתי בתור ידיד, כאילו מה הסיכוי עכשיו, אני לא יכול להתחיל מחדש בצורה אחרת, היא ראיתי בתור משהו מסוים. או הפוך, זה גם קורה להרבה לבחורות, לרוב הבחורות זה קורה. לבחורה שיש לה ידיד כבר תקופה, והיא מרגישה שהיא רוצה יותר, והיא לא יודעת איך לרמוז לו, והיא חוששת שאם היא תגיד לו את זה, זה הרוס את הידידות ביניהם. כן, שאלה מעולה. הידידות לא תהיה אותו דבר אחרי שהיא תגיד לו את זה. שאלה מעולה. יש לזה שני דברים להגיד. דוקטור שי סגל. דוקטור שי. צריך להתחיל לשים ג'קט כזה של חלוק לבן כזה, וזה מגניב, דוקטור שי. בכל מקרה, אני רוצה לעשות לזה שני דברים. קודם כל, תשאלו את השאלה הראשונה של מה אנחנו מעדיפים, מה את מעדיפה, מה אתה מעדיף, של להישאר ידידים ותמיד לתהות מה היה קורה אם, תמיד לאכול את עצמכם של אם זה היה מצליח, מה הייתי מרגיש? או מצד שני, של אולי לאבד את הקשר של הידידות. מה יותר כואב לכם? לאבד את הקשר או להסתכן בלא לנסות בכלל? לי בדרך כלל הרבה יותר כואב לא לנסות בכלל. תמיד את העבר של מה היה קורה אם זה הורג אותי, זה גומר אותי, אני חייב לנסות. זה הדבר הראשון שאני רוצה להגיד. הדבר השני, אני מלמד את זה בקורס שלי, אז אני לא ארחיב את זה עכשיו, אבל הדרך בשביל להפוך מידידים למשהו מיני, מהפרנדזון זה נקרא, למעבר, להפוך אותה לחברה, או להפוך אותו לבן זוג, לחבר, זה לעשות קאט. אני כרגע מכיר אותך כידידה. אני מכיר אותך בצורה, סליחה, בוא נגיד את זה ככה, את מכירה אותי כידיד. מכירה אותי בצורה X, אני החבר שלך. אני זה שאת מספרת לו הכל שנוח לך איתו. מה שאני צריך זה לשבור את מה שאת מכירה עליי. פשוט מאוד להתנתק לשבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, להיעלם, להפסיק לדבר עם אותה ידידה, להפסיק לגמרי לדבר עם אותה ידידה, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, תלוי אם אני מדבר איתה יום-יום, מספיק שבועיים, אם אני מדבר איתה פעם בשבוע, חודש, חודשיים, להתנתק, ואז לחזור אדם אחר. כל מה שצריך לעשות זה להוכיח, אני שי חדש. אני לא שי שאת מכירה, אני שי אחר לגמרי. ברגע שתוכיחו את זה, ברגע שתראו של אני השתניתי, יהיה לה סיבה לבחון מחדש את מערכת היחסים שלכם. זה בעצם הסוד לאיך להפוך ידידים לזוג. בוא'נה אחי, רעיון גאוני, באמת. רעיון ממש טוב. וכשאתה חוזר, אתה כבר מתנהג קצת אחרת, אתה כבר עושה דברים אחרת. פתאום אתה כבר לא ידיד. פתאום אתה מעניין. כן, אתה מראה דברים אחרים. ואני שמעתי על כאלה, זה קורה. נכון. מישהי סיפרה לי שהיה לה ידיד הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים, פתאום נהיו חברים. זה גם מוזר קצת. נכון. אבל זה קורה. אז מה שבעצם צריך לעשות בדבר הזה... אולי אותו בחור עבר אצלך קורס, איך תדע? אולי זה בדיוק הטיפ שאני הבאתי לו, פשוט התנתק לאיזה חודש, טס לחול, חזר, בום, הכל עבד לו. אז ככה זה הטיפ לידידות, ובקשר אם הקשר מחזיק או לא, לא מחזיק, סליחה, לוותר או להילחם, אז אני רוצה עוד פעם לחזק. אם זה האדם שאת רוצה, אם זאת הבחורה שאתה רוצה, תילחם, תילחמי, תמשיכו. לא משנה מה, תעשו את כל מה שאתם יכולים. אם אתם אומרים שזה סוג של
חוסר ברירה כזה, לא יודע, העדיפות השנייה של הברירת מחדל כזה, לא הצלחתי את מי שאני באמת רוצה להשיג, אז יש לי אותה. אז לא שווה להילחם על זה, זה לא מה שאתם באמת רוצים. תלחמו על מה שאתם באמת רוצים להשיג, זה בעצם ההבדל אם להילחם או לא. מה הדבר האחד שאם לא תדעו, כל מערכת היחסים שלכם תיחשל? תשמע, זה משפט שאתה אמרת בווידאו בהתחלה בדף פרסום שלנו. נכון. שאני שאלת אותך ואתה פשוט לא רצת להגיד לי את התשובה. ואני שואל, רגע, תגיד, מהו הדבר אחד? אתה יודע, זה משפט כזה מפוצץ. מהו הדבר אחד שאם לא תדעו, כל מערכת היחסים שלכם תיחשל? זה מטורף. אני חייב לדעת מה הדבר האחד הזה. כאן ועכשיו מיד. ועכשיו, זה הגיע הזמן האמת, עכשיו אתה עונה לי. אז קודם כל תדעו שלמרות שאנחנו, צחי ואני חברים טובים, הוא לא יודע את כל הדברים. אני בכלל לשאול אותו סקרן, כדי שחלק מהדברים גם הוא יגלה כמוכם רק בוובינר. זה אחד מהם. הוא אשכרה כאילו אמר, לא, אתה חייב להגיד לי, מה זה הדבר הזה שאמרת בסרטון? אמרתי, אין, רק בוובינר. פאוזה דרמטית. אז ככה, הדבר האחד, שאם לא תדעו אותו, כל מערכת יחסים שלכם תיכשל, ולא משנה מה. זה פשוט מאוד לא להבין שהאישה שמולך, שהגבר שמולך, שונים מאיתנו. משני דברים, משתי בחינות. הבחינה הראשונה, גבר ואישה הם שונים, כמו שהסברנו בהתחלה. אני טיפה אפרט על זה. החשיבה שלנו שונה. גבר מאוד רציונלי. הוא חושב עם הראש. הוא חושב מה אני רוצה, הוא חושב הגיוני. והמשפטים שלו מאוד מאוד הגיוניים. למשל, שמע אחי, אני רוצה להתחיל ללמוד גיטרה, אז אני התחלתי עכשיו ללמוד, ועוד כמה חודשים אני אדע, אז אני אתחיל לדבר. אני אתחיל לנגן, סליחה. למשל, בחורה שתחשוב על זה, היא מאוד אמוציונלית, היא מאוד חושבת עם הרגש. הרגש שעולה לי באותו רגע, זה מה שאני אמשיך לדבר עליו. היא יכולה לעבור עשרות נושאים, ולגברים זה נראה ממש ממש מוזר לפעמים. למשל, התחלתי לנגן על גיטרה, ואתה לא מבין, היא גדולתי כחולה ויפה, כמו האוטו שלי, שאבא שלי קנה לי. וואי, איך אני אוהבת את אבא? וואי, אני רוצה גט. נשים מאוד מאוד אמוציונלית, מאוד מאוד רגישיות. אגב, אבל יש נשים, לא כולם, יש נשים שאוהבות כדורגל, לא אוהבות מחשבים. ברור, בטח. זה לא סותר. גם, למרות שהן אוהבות גם דברים שגם גברים אוהבים, עדיין הם רגש. הרגש והחשיבה שלהם מאוד מאוד שונה. זוכר שאמרנו שנשים כמה אלפי שנים בפור עלינו של בשבט שהם פשוט דיברו ותקשרו אחת עם השנייה? כן. הם ראו איך הם מגיבות, הם עבדו על הרגש שלהם, הם היו שחקניות אחת מול השנייה בשביל לשרוד. בגלל זה הם טובות יותר מאיתנו בזה. הם הרבה יותר רגשיות מאיתנו. למה אני אומר טובות יותר? כי אישה יכולה לזייף שיחה יותר הגיונית כמו גבר. לגבר מאוד קשה לזייף שיחה רגישית. הדבר הראשון שאתם צריכים להבין זה שהגבר והאישה מאוד שונים. זאת אומרת, אם בתור גבר, וואי, כל הזמן הבחורה הזאת מדברת כל כך הרבה, והיא עוברת ממיליון נושאים וזה, אז תבין שהיא חושבת בצורה שונה ממך. הסדר הדברים שעובר לה בראש, הוא לא סדר הדברים שעובר לך בראש. הוא שונה לחלוטין. אותו דבר להפך. בחורה שאומרת, וואי, אני מדברת עם הגבר שלי, והוא לא מבין אותי, והוא לא אומר לי כמה הוא אוהב אותי, ואני שואל אותו מה לא בסדר, והוא אומר לי הכל בסדר, הוא לא אומר שום דבר, הוא לא מדבר, הוא לא מסביר. אז אנחנו לא מדברים, אנחנו לא אוהבים לדבר על הרגש שלנו. אתן אוהבות את זה מאוד, רובכן, אני כמובן שאני מכליל כרגע, רובכן אוהבות מאוד לדבר על הרגש, גברים לרוב לא אוהבים את זה. אז נשים, תבינו שאנחנו מאוד מאוד הגיוניים, מאוד לוגיים, וגברים, תבינו שאנשים מאוד מאוד רגשיות. אז זה הבדל בעצם בחשיבה. צריך גם להבין שהרצונות שונים, הצרכים שונים, אפילו המגע שונה. גבר אוהב מגע מיידי. נלך טיפה על הצד המיני, גבר אוהב להגיע מיידי לאקט המיני. אוקיי? אהלן, נעים מאוד, צרפתית, סקס, תודה רבה, ללכת לישון, אולי מקלחת לפני, גמרנו. אישה אוהבת את ה-foreplay. בוא נסביר את זה בצורה כזאת. גבר מתחרמן ומתגרה מהמגע עצמו. אישה מתגרה מהציפייה למגע. זאת אומרת שהגברים שבינינו צריכים להבין שכדי לספק את האישה שלנו מבחינה גם מגע של כיף, גם מגע של עיטופים, של חיבוקים וגם מבחינה מינית, אנחנו צריכים להיות הרבה יותר נעימים, הרבה יותר עדינים, הרבה יותר טיזרים ורומזים במגע שלנו, ליצור ציפייה לעוד. ואנשים צריכות להבין שאנחנו רוצים את זה הרבה יותר זריז, הרבה יותר תכלס, הרבה יותר יאללה, בוא נגיע לשם. אז מה עושים? מתפשרים באמצע? קודם כל אפשר פעם ככה, פעם ככה. זה מה שאני בדרך כלל עושה. היום כמו שאת אוהבת, מחר כמו שאני אוהב. למדתי גם לאהוב את זה יותר כמו
נשים אוהבות, יותר את הפורפל, יותר את השטויות האלה, פשוט עושה משחקים שגם אני נהנה מהם, ואז שני הצדדים מרוויחים. לא נפרט את זה כרגע, בגלל שביקשת שאני לא אדבר על הנושאים האלה. דבר ראשון. דבר שני, באמת פעם ככה, ולהבין את זה, להבין את הצד השני. אם תבינו שהצד השני הוא שונה, אתם גם תוכלו להבין מה אתם צריכים לעשות וצריכות לעשות כדי לספק לצד השני. מבחינת הדיבור, השיחות, החשיבה, הרצונות, המיניות. אז זה הדבר הראשון, של להבין שהגבר והאישה הם יצורים שונים. הדבר השני, זה בעצם להבין שבני אדם הם שונים. אני כרגע הכללתי נשים רגשיות, גברים הגיוניים ולוגיים. אבל זה, כל גבר משתנה, כל אישה משתנה. המשחק שלנו מאוד מאוד שונה בין אדם לאדם, בעיקר שאני מדבר על תקשורת. בגלל זה שאני מלמד פיקאפ, מלמד גברים איך להשיג בחורות, אני לא אומר להם, זה עובד, את זה תעשה. אני מביא להם הרבה מאוד כלים כדי שיוכלו להתאים את עצמם לסיטואציה. אז ביחסים, אם לא תבינו שכל אדם הוא שונה, שמה שאני אוהב זה לא בהכרח מה שאדם אחר אוהב, מעבר לגבר או אישה, פשוט בין אנשים שונים. הרצונות שלי, הדעות שלי, האמונות שלי, הן שונות מהאמונות, הדעות והרצונות שלך. ברגע שתבינו את זה, היחסים שלכם יוכלו להצליח. זה באמת הדבר האחד, שאם לא תדעו אותו, כל מערכת יחסים שלכם פשוט מאוד תיכשל, להבין את הצד השני. יש פה מישהי ששואלת לגבי חתונה. אוקיי. אוקיי, לפעמים, אני לא הבנתי פה את השאלה בדיוק, אני חושב מה שהיא בעצם שואלת, בעצם איך היא יכולה להשיג בשביל חתונה, כי אתה יודע, יש את האנשים האלה אתה יודע, שם מתחיל להתקתק, מכיר את זה? אוקיי, שאלה ממש טובה. 26, 27, 28, 29, 30. וזה מזכיר לי את ידידה שלי. כן. בואו נזכיר עדות, גרוזינית. אבל היא נראית ממש טוב והיא לא סעירה בכלל. אני שובר פה את הסטטוס. איך בחורה משיגה גבר לחתונה? אז קודם כל אני רוצה לדבר על... הרי יש את הדעה, לחלק מהאנשים, שכל הדברים רוצים אותו הדבר, והם לא רציניים. זהו, זה אחד הדברים שדיברנו לפני רגע, אחד הדברים שהרסו לכם את מערכות יחסים. תבינו שאין דבר כזה כל הגברים, אין דבר כזה כולם ככה. תבינו מי עומד מולכם. כל אדם הוא שונה מהשני. עכשיו, דבר שני, אחד הטעויות, למשל של הילידה שלי, היא יצאה עם גבר שבוע. ואני שמעתי, הייתי עד לשיחה, ישבתי איתה באיזה בית קפה, ובדיוק התקשר אליה, והיא אמרה לו, תקשיב מותק, אתה עוד לא יצאת לנישואים, כי אנחנו כבר שבוע ביחד וזה לא מתקדם, אם זה לא יקרה עכשיו, זה פשוט ייגמר בינינו. וואי, לי מישהי כזאת. זה מלחיץ, זה נוראי, וזה לא עובד. אוקיי? אם בחורה תבוא לגבר ולהתחיל אחרי שבוע להתחיל, מה עם חתונה, מה עם ילדים? זה ילחיץ אותו וזה רק ירחיק. כל מה שצריך באמת להשיג את החתונה שאת באמת רוצה, זה פשוט מאוד לצאת עם הגבר הזה, להשיג את הזוגיות המאושרת, להשיג את ההמשכיות, תצאו חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה, כמה שנראה לכם לנכון, ואחרי שתמשיכו את ההמשכיות הזאת של זוגיות טובה ומאושרת, שם זה הזמן להציג את החתונה. אבל היא מרגישה שהיא מבזבז את הזמן, ואולי הוא משקר לה ואומר לה, כן, אני בקטע רציני, כשהוא לא, כשהוא מתכנן לזרוק אותה אחר כך או משהו. אוקיי, זה מה שנקרא מפה פנימית ב-NLP, זה האמונות שלי. אני לא ממש אפרט לזה, כי זה משהו שאני יכול לדבר עליו עכשיו שעתיים רק על הנושא הזה, של אמונות ואיך זה גורם לך להשפיע על החיים שלך. אם את מאמינה שהגבר הזה הוא מניאק והוא רק רוצה לנצל אותך, את צודקת בזה מה שיקרה. אם את מאמינה שהוא גבר אינטליגנטי ורגשי ואוהב, והוא יהיה גבר לחתונה, גם אז את צודקת. ככה או ככה האמונות שלך יוכיחו את עצמם. מה שאת חושבת, מה שאת רוצה, מה שאת מאמינה שנכון, זה מה שבאמת נכון בסופו של דבר בשטח בשבילך. אותו גבר, את ואחותך לצורך הדוגמה, שזה כאילו קרבה דם, שזה כאילו, בוא נגיד, אחותך התאומה אפילו. אותה אישה לחלוטין, נראית אותו דבר, הכל אותו דבר. איתך הוא יהיה מניאק ואיתה הוא יהיה נאמן. כי במפה שלך, באמונות שלך, גברים הם מניאקים. באמונות של אחותך, הם מאוד מאוד אינטליגנטים ומאוד מאוד ג'נטלמנים ומאוד מאוד דואגים. כל אחת מכן צודקת ותשיג את מה שהיא רוצה להשיג. אני מקווה שזה עונה ככה על השאלה. אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אחרי שדיברנו על כל הדברים האלה, אחרי שהסברנו לכם את כל השאלות, זה לחזור לצד הגברי, לצד שיותר צריך עזרה. מישהו פה שואל ההפך, איך הוא משיג סטוץ? איך הוא משיג סטוץ, אוקיי. ולפני שאני אמשיך הלאה, אז קודם כל, אני באופן אישי, וזה אני, וזה לגיטימי לגמרי שאתה רוצה סטוץ, זה בסדר לגמרי שהרבה מאוד נשים גם שרוצות סטוץ, תתפלו, או שאתם חלק מאותן נשים. גברים תתפלו, כי זה מאוד מאוד מפליא לפעמים. אני באופן אישי לא אוהב סטוצים, אני לא נמשך בצורה רגשית, אני לא נהנה מהסקס. פשוט מאוד, אם אני לא באמת רוצה אותה מעבר
סתם אובייקט מיני, לא נהנה מזה. אז אני באופן אישי קצת נגד סטוצים, אבל זה רק אני. אז איך להשיג סטוץ? אני מלמד את זה הרבה מאוד בקורס, עוד רגע נדבר על זה קצת, אבל בשורה התחתונה, תהיה תכלס. אל תהיה שקרן, אל תגיד, כן, אני חתונה, אני ילדים, אני רציני, אני קשר, אני זה, אני פה, ואז בסוף אחרי הסקס תיעלם לה ותפסיק לדבר. ככה יוצאת בחורה שאומרת כל הגברים מניאקים. תהיה תכלס, פשוט תצא לשם, תצא את המשחק שלך כמו שצריך, אני מלמד לך לעשות את המשחק הזה כמו שצריך, תהיה מיני, תהיה מושך, תהיה סקסי, תהיה כיפי בשיחה, שיהיה לה כיף לדבר איתך, שיהיה לה כיף להיות איתך, שהיא תרצה אותך במיטה, שהיא תרצה להיות איתך, ופשוט מאוד תהיה דוגרי. תשמעי, כאילו, אנחנו לסקס, אנחנו ליהנות, אנחנו לכיף. ברגע, כמה שזה נשמע מפליא להרבה מאוד אנשים, כי זה סותר את האמונות שלהם, אבל דווקא זה מושך יותר. פתאום בחורה אומרת כאילו, וואלה, מגניב, דווקא מתאים לי. אם כבר השאלה הזאת, לפני שבועיים בדיוק דיברתי על זה, למרות שאני נגד סטוצים, יש לי בחורה אחת שהיא כן יזיזה שלי, שאנחנו סוג של הגשמת פנטזיות וכאלה, דברים מגניבים, דברים שאסור לי לדבר עליהם בגללך. בכל מקרה, אז סיפרתי לזה לידידה ממש טובה שלי. והיא אמרה לי, וואו, מדליק, אני חייבת להשיג לי גם גבר כזה. בחורות רוצות את זה. לפעמים בחורה רוצה קשר לא מחייב, סתם ליהנות. וכן, גם בחורות מתחרמנות וגם הן רוצות סקס, זה בסדר גמור וזה לגיטימי. יש גברים שפשוט לא מבינים את זה, שאומרים, לא, כל הבנות רוצות רק קשר ארוך, והן רק רוצות לזיין את השכל ולחפור, אבל זה לא נכון. אם תהיה תכלס ותגיד דוגרי, זה מה שאני רוצה, זה גם מה שתקבל ממנה, וזה בסדר גמור משני הצדדים. כל עוד שזה בהסכמה ושניכם יודעים שזה לאן שזה הולך. אתה גם תרגיש יותר טוב עם המצפון שלך. לגמרי. לגמרי, זה מאוד מאוד חשוב. הגבר אינו מראה בהתעניינות ביחסי מין, מה אפשר לעשות בנושא? אז ככה. הגבר לא מראה סמלי התעניינות במין? בדיוק, זה מה שמקודם, תפסת את הראש ואמרת אין מצב. כן, נכון. אז מירה שאלה אותי את השאלה הזאת, וזו שאלה, לי הייתה מאוד ברורה, אני ישר הבנתי את זה כי זה קרה לי דרך, עוד מעט אני אסביר לכם, אבל גם נשים וגם גברים, לרוב חושבים, בעיקר נשים, לרוב חושבות שגבר לא משנה מה, לא משנה מתי, לא משנה איך, הוא רוצה סקס. ולפעמים זה נכון, רק לא תמיד. לי באופן אישי, כן, לי, שאני אמן פיקאפ, שאני מלמד את זה, שאני למדתי את זה הרבה מאוד שנים, שאני עושה את זה כל הזמן, לפני שהגעתי לרמה הזאת, אני יצאתי עם בחורה שהיא גדולה ממני, שהיא נראית ממש ממש טוב, שלצורך עניין לגברים שביניכם, יש לה ציצי מאוד מאוד גדול, אבל שטויות לא עקרוני. בכל מקרה, מה שאני רוצה להגיד על זה, זה שאני יצאתי עם הבחורה הזאת, והיא רצתה לשכב איתי. היא אמרה לי, אוקיי, בוא נקדם את זה לשלב הבא, ואני כל הזמן התחמקתי מזה. עכשיו, זה נשמע לכם די מוזר, אבל בואו נסביר לכם למה זה קרה. זה נקרא חרדת ביצוע. אוקיי, אז זה דבר שנקרא חרדת ביצוע. בעצם, לפני כמה שזה היה שהייתי בן 20, לפני כמה שנים, יצאתי עם בחורה שהיא גדולה ממני ב7 שנים, ואני מאוד מאוד פחדתי, כי אמרתי, מה, אני כולה ילד בן 20, כאילו, היא 7 שנים גדולה ממני, ויש לה הרבה יותר ניסיון ממני, כאילו, מה יהיה אם אני לא אהיה מספיק טוב? מה יהיה אם אני לא אספק אותה? מה יהיה אם אני לא אצליח לעשות את זה בצורה שהיא רוצה? ברגע שזה התחיל לבוא לי בראש, נתחלתי פשוט מאוד לפחד. נתחלתי להגיד, אולי אני לא אהיה מספיק טוב בשבילה, אולי לא תהיה מרוצה, בוא נדבר עכשיו למונולוג הפנימי המוגזם של השפילברג שלי, אולי ברגע שאני אשכב איתה, היא תבין שאני לא מספיק טוב בשבילה, והיא תיפרד ממני והיא תספר את זה לכל החברות, ואני לא צריך להשיג שום בחורה לעולם. אוקיי? אז זה מתחיל להיות מפחיד, ואז שהבחורה אומרת, אני רוצה סקס, אני רוצה לקדם, אני רוצה להמשיך את זה הלאה, אני רוצה יחסי מין, והגבר אומר, מתחיל להתחמק מזה ומציא תירוצים, זה בדיוק הדבר הקטן הזה. זה בדיוק הדבר הזה של הפחד, של החרדת ביצוע. אז מה שאני עשיתי, זה פשוט מאוד, אני הלכתי ולמדתי על זה. אחד הדברים שמאוד מאוד עוזרים להתגבר על פחד זה ידע. ברגע שאנחנו לומדים דברים, אנחנו פחות מפחדים. אם יש לנו ניתוח מאוד גדול ואני הולך עכשיו ועושה מחקר בגול על הניתוח הזה, אני מפחד פחות. אז כל מה שעשיתי זה הלכתי וקראתי ספרים, ראיתי הרצאות, למדתי מסקסולוגיות, מסקסולוגים. פשוט מאוד למדתי איך עושים את זה בצורה טובה יותר, איך לספק את הבחורה בצורה אידיאלית. זה נשמע מוזר ולגברים מאוד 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 קשה להגיע למקום הזה של
אני לא מסוגל להשיג, אני לא מספיק טוב במיטה, זה כאילו בושה, זה כאילו נכשלתי, אבל זה בולשיט. אף אחד לא יודע את זה מאפס, צריך ללמוד את זה. ברגע שתלמד את זה, אתה תפסיק לפחד. אז לשאלה של מירה, שאם הוא לא רוצה להגיע ליחסי מין, בדרך כלל זה מגיע מחרדת ביצוע. תנסי לדבר איתו קצת על זה, תנסי להיות עדינה יותר, תנסי יותר לרמוז לו, יותר להיות מינית, לעשות את זה יותר לאט לאט. עד כמה שזה מצחיק, כן, את תהי זאת שתגרמי לגבר לעשות את זה לאט לאט. מה נמשיך ככה לשאלה הבאה? יש פה דניאל שפירא. רגע, היה פה אחד קודם. שאלה קריטית, אני מתחיל עם הרבה בחורות. אוקיי, מעולה, מעולה, מעולה. שאלה נהדרת, דניאל. יש לי שאלה קריטית, אני מתחיל עם הרבה מאוד בחורות, ותמיד אותה תשובה, יש לי חבר. אז ככה. קודם כל לא בכך יש לה חבר. נכון, תביא לי עוד כוס מים. יואו, סיימת? אני לא מאמין. אוקיי, אז בואי נסביר לכם טיפה על התשובה של יש לי חבר. קודם כל, לרוב התשובה הזאת היא לא נכונה. בדרך כלל, כן, תצחק, אבל זה נכון. בדרך כלל התשובה של יש לי חבר לא נכונה. זה פשוט מאוד דרך נעימה של לנפנף אותך. אני רואה שכתבת גם, אמרו לי, תגיד לחבר זה לא קיר, יש גם את המשפט, אני פטיש שביר, נעים להכיר, כל השטויות האלה, אז לא, זה לא פתרון נכון. אני פטיש שביר, נעים להכיר. קודם כל, יש לי עיקרון, אני יכול להשיג את הבחורה שאני רוצה. אם באמת יש לה חבר, אני לא משיג אותה, אני לא ממשיך להתחיל איתה. למה? כי יש לי עקרונות. אני לא הורס זוגיות קיימת. יש לה חבר, אני לא אפריע להם. אני אלך לבחורה אחרת שהיא פנויה. אבל, איך אני יודע אם באמת יש לה חבר? זה עובד ככה. היי, נעים מאוד, אני שי, נעים מאוד, יש לי חבר. אין לה חבר, בשביל מה רוצה לנפנף אותך. אם תהיה עוד אחד אם לא תהיה מעניין, אם תהיה אחד מאותם כל הגברים האלה, מהנייסגי האלה של אחד מאותם 40 פניות שפנו אליה היום באותו הערב, ואני תגיד לך, יש לי חבר. זה דרך דומה להגיד של, אחי, לא בא לי לדבר איתך, כאילו, אתה לא בא לי בטוב. האמת שבתל אביב היום, בגלל שפונים כל כך הרבה, יש הרבה מאוד אנשים שעושים פיקאפ, באותו המקום עם אותם הבחורות, שזה ממש מגיע למצב של עוף לי מהעיניים. זה כאילו הקיצוניות. וגם עם זה אפשר להתמודד, אבל עדיין בדרך כלל זה מגיע יש לי חבר. דרך נעימה להגיד, אתה מפריע לי, אני כרגע עם חברות שלי, אתה לא מעניין אותי, אתה לא מספיק מושך, אתה לא מספיק ערך חברתי, והדרך להתמודד עם זה, זה לא להיות כמו כולם. אני אתן לכם דוגמה. אם אתה תפנה אליה בצורה של, היי, אפשר להזמין אותך למשקה? היי, אפשר לשבת איתך? הלאה, נעים מאוד, אני שי סגל. אבא שלך גנן, או כל השטויות האלו, סליחה, מה השעה? את זה אני הכי שונא, זה כאילו, סליחה, מה השעה? כאילו, התירוץ להתחיל לדבר איתי, כזה מצחיק. אם תעזוב את כל זה עבד לי פעם, מה לא? מתוך כמה? לא יודע, לא עושה הרבה. אין בעיה, הכל עובד. השאלה כמה פעמים. כן, נכון. אם זה עובד 10 פעמים או 90%. אני מנסה, אתה יודע, כל משהו אחר. אני פשוט, משהו שהוא מוטיבציה, אני נכנס איתו. מעולה. אבל גם זה עבד לי. גם לי זה עבד. התחלתי גם משפט בהיי, התחלתי גם פתיחה בלהגיע לבחור ולהסתכל לה בעיניים ולחייך ולא לדבר. רגע, בוא נראה. חזק. דניאל אומר, מה את מחרטלת? אין לך שום דבר, אין לך שום חבר, בואי תראי. אז היא אומרת לו, בוא תסתכל תמונה, פותח את האייפון ומראה לו תמונות שלו, חזק. אז קודם כל, יכול מאוד להיות שזה סתם תמונות של ידיד, ועדיין, כאילו, פשוט אתה לא מספיק מעניין, אתה סתם פרנדזון, אתה סתם עוד ידיד שמתחיל איתה. אז כל מה שצריך לעשות, זה לא לפתוח כמו כולם, זה לא לדבר כמו כולם, זה להיות מעניין. אני מדבר על זה הרבה מאוד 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 בקורס שלי, מאוד מאוד בפירוט, ממש כאילו, ברמה של, אם מישהו ישאל אותך, תדע אתה להסביר לו מכל הבחינות שיש, כאילו, התפתחותית, פסיכולוגית, מנטלית, הכל. תן לך עכשיו את הבסיס. ברגע שתפנה בצורה שונה משאר אנשים, תתנהג אחרת, משאר הגברים, סליחה, תתנהג אחרת משאר הגברים, אתה פשוט מאוד לא תקבל את התגובות האלה. כל מה שצריך לעשות זה להתנהג שונה. תפנה לבחורה בצורה מעניינת, בצורה כיפית, תהיה תקשורתי. הסוד של להתחיל שיחה עם בחורה, זה במשפט הראשון, תדבר כאילו אתם כבר מדברים 10 דקות. כמו שאני ניגשתי לבחורה, וואי, תקשיבי. אז אני באתי עם חברים שלי, וילידה שלי אספה אותנו. עכשיו, איך שירדנו מהאוטו, הבחורה יוצאת כאילו, מחזירה את האוטו לרוורס, נוסעת, משאירה אותנו שם, בלי להגיד מילה אחת, כאילו, בלי להגיד מילה אחת, ונסה לעשות סידורים. אז
אני אמרתי לחברים שלי, בואו ניכנס לשתות בירה. הם אמרו, נראה לך, בואו נחכה לדקה. פשוט הלכתי ושאלתי את זה בנות, בדיוק ככה. וואי, תגידי, אז מה את אומרת על זה? מי צודק? להישאר לחכות לה בחוץ או לשתות בירה? דרך אגב, רוב המנות אמרו, תיכנס לשתות בירה, כאילו, מה אתה מפגר, מה אתה מחכה לה? אז כן, אנחנו די פרייר, אנחנו פשוט לא מבינים את הסיטואציות בצורה נכונה. אז אני פשוט מאוד לקחתי שיחה. אני לא התחלתי במשפט פתיחה, במילת שיחה. אני התחלתי במשפט, ממש פשוט מאוד בשיחה. יש לי עוד מאוד פתיח שאני יכול להשתמש בו. בואו נראה מה הוא כתב. מצחיקו. יש לי פה עוד שאלות. רגע, שנייה. דניאל כתב גם בדיוק על מה שאני עכשיו מדבר. אני אומר לה, מה קורה וזה, איך קוראים לך, בת כמה את, ומשם זורם, אתה יודע. אוקיי? אז זה בדיוק הדברים שאתה לא צריך לעשות, זה בדיוק הדברים שכולם עושים. היי, נעים מאוד, בת כמה את, מה קורה, מה נשמע, את נהנית, ערב טוב, מה שלומך. כשאני מגיע לבחורה, אני אומר לה, וואי, תקשיבי, אני חייב את העזרה שלך. איך קוראים לך? אני אקרא לך דנה בינתיים. בכל מקרה, אז דנה, יש לי קטע מטורף. אני שונא את מוזס, אני חולה על BBB, וכל החברים שלי אוהבים את מוזס. עכשיו, אתמול הלכנו ברוטשילד, וחבר שלי אומר כאילו, אחי, בוא למוזס. אמרתי לו, אין מצב, ימות העולם, אני לא נכנס איתך. כאילו, דוגרי, עזבי אני וחבר שלי, מה את אומרת, מוזס או BBB? ואז היא עונה לי. אני פשוט מאוד נכנס בשיחה של דעה. אני נכנס בפתיח של מה את חושבת על. אבל זה לא סתם משהו של מה את חושבת על מזג האוויר. אני באמת מתייעץ איתה על דברים לגיטימיים שאני באמת רוצה לדעת. וואי, תקשיבי, יש לי ידידה שלי שבוע הבא יום הולדת ואין לי מושג מה לקנות לה. כאילו, אתה יודעת, אני גבר. את בטוח טובה בזה, כאילו, אתה יודעת, יש לך מגפיים מגניבות, בגלל זה אני רואה שאת טובה בזה. מה את אומרת? מה לקנות לה? תקנה לה בובה. נו, מה, את רצינית? כאילו, מה, את לא משקיעה בכלל ברעיון? נתת לה מחמאה על משהו מאוד ספציפי, שגברים לרוב לא שמים לב. אני יותר משתמש בזה, ולא בתור מחמאה, בתור, בגלל שיש לך מגפיים מגניבות, את בטח תדעי מה להגיד. מישהו פה שואל... רגע, שנייה, רק רוצה לסיים. אז בשורה התחתונה, עוד פעם אני מרחיב על זה יותר בקורס, אבל הטיפ שלך של כבר היום בערב תצא ותנסה, תהיה שונה, תהיה מעניין, תדבר איתה על שיחות. תחשוב על זה ככה, מה היית אומר לי עכשיו? וואי, אחי, אתמול היה משחק כדורגל כאילו, ואני אומרת שהקבוצה הפסידה. לך עם זה לבחורה. כן, עם זה תלך לבחורה. כמו שנדבר עם חבר שלך, כמו שאתה מתייעץ עם דודים שלך, עם חברים שלך, עם זה תלך ותפתח כאילו כבר בשיחה בהתייעצות. מה את חושבת על? מה דעתך? מה את היית עושה? מקווה שעזרתי לך, בוא נראה, יש לנו עוד שאלה, אתה אומר? יש לי פה עוד שאלה. איך אפשר להגיד למישהו, זה מה שאני מצפה ממך, ומצד שני, האם לא נכון הוא לקבל אותו כפי שהוא הבנתי? אוקיי, שאלה מצוינת. איך השם? עדית שאלה, איך אפשר להגיד למישהו, זה חזרה לשאלות של מקודם של וובינר, איך אני יכול להגיד למישהו, זה מה שאני מצפה ממך, מצד שני להגיד כאילו, אבל זה מי שהוא, למה לשנות אותו? זה לא מהתפקיד שלי לשנות אותו. אז קודם כל זה נכון, עדית, את לא באה לשנות את הבן זוג שלך, את לא באה להחליף אותו. מה שאת גורמת לו לעשות, תן לך דוגמה. אם את עכשיו נמצאת בארצות הברית, תדברי עברית, לא יבינו אותך. אם תהיי בגרמניה ותדברי עברית, לא יבינו אותך. בכל מדינה מדברים בשפה שלה. אנגלית, איטלקית, רומנית. בקורס שלי בעצם מלמד את כל השפות האלה בתקשורת. למה הכוונה? אני מלמד אותך להיות, את הבן זוג שלך להיות שונה. אני לא אומר לו, תשתנה בשביל להתאים את עצמך בשבילה. אני לא אומר לה, תתנהג אחרת. אני אומר לו, תלמד עוד שפה. זה לא שי סגל שיודע עברית. אני יודע היום להסתדר גם בארצות הברית, גם באנגליה, גם באיטליה, גם ברומניה, גם בצרפת. כי אני יודע לדבר הרבה מאוד שפות. אותו דבר גם במנועי תקשורת. אני יודע לדבר אנרגיה גבוהה, אנרגיה נמוכה, אנרגיה מתלהבת, אנרגיה ממוצעת. אני יודע לדבר עם בן אדם מאוד מאוד מתלהב, מאוד מאוד עיוני, מאוד מאוד רגשי, מאוד מאוד... אני עושה עם האצבעות, אני לא רואים את זה, זה חזק. אני סופר את הדברים. מאוד אינטלקטואלי. בן אדם שאוהב לדבר בשפה גבוהה, בשפה עממית. אני לימדתי את עצמי את כל השפות האלה. בגלל זה, עדית, לשאלה שלך, את לא משנה אותו. פשוט מלמדת אותו עוד שפה. הוא נשאר בדיוק כמו שהוא, פשוט מאוד, לומד איך להשתפר במנועי התקשורת כדי להתאים את עצמו אלייך, לתת בשבילך את הדבר הטוב ביותר שיתאים לזוגיות שלכם. הוא נשאר אותו דבר, פשוט בחבילה קצת שונה. הוא לומד עוד שפה, עוד צורת תקשורת. זה בעצם ההבדל בין ללמד משהו אחר לגמרי, לבין
סליחה, בין לשנות אותו לחלוטין, לבין לגרום לו ללמוד עוד שפה. אני הכרתי בחור, שהוא גם היה שותף לדירה שלי, והוא היה מצליח להביא בחורות הביתה, הוא עבר קורס אצל אחת החברות הגדולות בתחום, הוא הכי מוכרות, וכשהוא הביא את הבחורות האלה הביתה, הם תמיד הלכו, והוא היה מספר לי סיפורים, מה הוא עושה איתם, הוא היה עושה כל מיני טריקים שהוא למד עליהם, וזה הטריקים כאלה של לרדת עליהם בצורה מוגזמת, ולהביך אותם לפני הרבה אנשים, ולעקוץ אותם. זו שיטה שאתה גם משתמש בה, או שהיא שיטה פחות טובה, יותר טובה? תחזור עוד פעם על המשפט האחרון? שמלמדים אותם איך לעקוץ את האנשים ולהוריד אותם, אתה יודע, את הסטטוס שלהם. אוקיי, אתה מתכוון לנג. זה נקרא נג, זה סוג של... מה חשבת עצמך שלבשת את זה, למשל? אז, כן, זה די מצחיק. אז אני משתמש במשהו שדומה לזה. המטרה היא לא להוריד את הבחורה, היא לא להשפיל אותה, היא לא לגרום לה להתבייש או כל דבר בסגנון. המטרה היא סוג של טיזינג. אוקיי? זה לא, וואו, את יפה, וואו, אני רוצה אותך, וואו, את מדהימה, שגם לפלרטט יש דרך, כאילו. אבל רעיון זה בעיקר קרוב רחוק. לתת לה קצת ממה שהיא רוצה לקבל, ואז לקחת את זה בחזרה, לגרום לה להרוויח את המחמאות שלי. אוקיי? זה הרעיון. הרעיון הוא נכון, יש כאלה שמשתמשים את זה בשוב בצורה לא נכונה. אני באופן אישי מלמד את זה בצורה של עדיין לבנות את האמון ביניכם, את הכיף ביניכם, את הנוחות ביניכם. זה לא לפגוע בה, זה לא להעליב אותה, זה לא את מכוערת. אוקיי? זה פשוט כאילו... אתן לכם דוגמה לענג קצר, שמיסטרי הוא אחד התותחי פיקה בעולם, משפט שהוא אוהב להגיד, ואני תמיד אומר אותו כי הוא ממש מצחיק אותי, למרות שיש לי גם את הנגם שלי, אבל אני תמיד אוהב להגיד את המשפט הזה כי הוא ממש, אבל ממש מצחיק אותי. הוא אומר, יש לך עיניים ממש יפות, אפשר לגעת בהם? ועד עושה כזה, מנקה את האצבעות, אוי סליחה, הם היו מלוכלכות, עכשיו אני יכול לגעת בהם? הורג אותי מצחוק בכל פעם מחדש. זה בקטע של, אני לא מחמיא לך, אני בקטע של, יש לך, בקטע מוזר כזה, זה לא, יש לך עיניים יפות, זה סוג של לשבור את המחמאה שהבאתי לך עכשיו. כאילו לא ברור אם אני באמת רוצה אותך או לא. סוג של לשאול אותה בסימן שאלה, זה נקרא נג. קיצור, לדעת איך עושים את זה בצורה ש... כן, יש דרך לעשות את זה, בדיוק, יש דרך לעשות את זה ולפגוע זאת לא הדרך. לגבי השאלה של דניאל, זה לא רלוונטי לכאן, אם אתה רוצה לקבל על זה עוד תשובות, אתה יכול לשלוח לנו מייל או משהו, נלך שם כאילו בקטע אישי בכיף. דרך אגב, שאני התחלתי ללמוד פיקאפ, אז זה היה לי מאוד קשה, כי זה היה סוג של להודות בתפוסה שלי. כאילו, אני נכשל עם נשים, אני צריך לשלם למישהו כדי שילמד אותי איך. וזה מאוד קשה להרבה מאוד גברים. אבל מצד שני, מה קשה יותר? להודות בתבוסה, ואז לקבל את הכלים לניצחון, מצד אחד. מצד שני, אני לא יכול עם השיעולים האלה יותר. מצד שני, להישאר באותו מצב בלי זוגיות, זה הרבה יותר כואב. אז כן, זה קשה להודות כאילו תבוסה ולהגיד אני צריך ללמוד את זה, אבל זה הרבה, הרבה, הרבה יותר גרוע לא להשיג את המטרות ולחיות עדיין באני הקודם שלי, בחוסר היכולת שלי להשיג. זה הרבה יותר קשה וזה הרבה יותר מפחיד. לשאלה של... הצלחת לשכנע אותי? כן. שאלה של דניאל, חבר שלו אמר, אם אתה שואל אותה בת כמה בתחילת השיחה זה פדיחה ודבילי, אז כן ולא. אין שום דבר שהוא לא עובד אף פעם. אני לפעמים כן שואל, אני לא שואל בת כמה היא, למשל שלשום שצאתי לפאב, זה הליין של סטודנטיות. אז שאלתי אותה, אז מה, את כאילו תואר בדרך לתואר ראשון וכאלה, בלגנים, שנה שלישית, שטויות, האמת שלא, אני רק בת 18. אז היא אמרה לי בת כמה היא, זה היה סוג של לברר סוג של בת כמה היא. אם היא בתואר ראשון, אני בטח בסביבות ה-24 כזה, אם היא בתואר שני, בטח זה 27, עוזר לך. אבל לשאול ככה בת כמה היא, זה מה שכולם עושים ובגלל זה זה דבילי. זה לא פדיחה, זה פשוט לא עובד כי כולם עושים את זה. כדי להשיג פצצת מין זה צריך להיות שרירי וחתיך, ואל תגיד שזה לא נכון. לא, זה לא נכון. זה לא נכון בעליל. לחלוטין זה לא נכון. ב100%. איך אני יכול להוכיח לך את זה? סתכל הנמוכים והשמנים והמכורים שיוצאים דוגמניות. אין, זה התשובה הכי טובה שאני יכול להגיד לך. זה קורה. ולא, זה לא כי יש להם כסף. מה היא מצאה בהם? היא מצאה בהם גבר שיודע להגן עליה. תחזור רגע חזרה לתחילת הוובינר. בחורה מחפשת גבר שיגן עליה. היום זה כבר לא להגן עליה מבחינה פיזית. היום זה להגן עליה מבחינה רגשית, מבחינה חשיבתית. הוא גורם לי להרגיש טוב. הוא גורם לי להרגיש מוגנת. הוא גורם לי להרגיש חזקה יותר. הוא גורם לי להרגיש כמו עצמי. בגלל זה אני רוצה אותו. אוקיי חבר'ה,
אז אם יש לכם עוד שאלות, עוד טיפים, עוד עצות, עוד בקשות לסרטונים, אני כל פעם מוציא סרטונים על טיפים ומאמרים, יש לכם בקשות, רעיונות, שאלות, התייעצויות, תשלחו טלפון, תתקשרו אליי לטלפון, תשלחו מייל, בשמחה. רגע. אז תודה רבה שהגעתם, תודה רבה צחי שהגעת, היה לנו ממש כיף. היה לי כיף גם איתך, ובאמת היה לי פה לעונג לשמוע כל כך הרבה דברים, ואת הצד של האישה, ואת הצד של הגבר, וחלק של השאלות שהיו פה, שאנשים שאלו, וגם חלק שאני שאלתי, זה היה באמת, זה לדבר על דברים שאנשים בדרך כלל מחזיקים בלב ולא מדברים. וזה היה ממש כיף. לדעת דברים, זה עזר לי, ובתוך עזר פה לעוד הרבה אנשים. אז ככה לקראת סיום, תמזוג לי לזה כוס מים. ואני לא יודע מה איתכם, אני בצחק עכשיו יוצאים קצת עם כמה חברים, לעשות קצת פיקאפ, אז אני מציע לכם, במקום ללכת לישון ולהגיד, וואו, מדליק, למדתי משהו חדש, צאו לכוס בירה, ל-20, 30, 40 דקות, בקטנה. אל תצאו עכשיו ל4 שעות. אבל תצאו, תדברו עם 3, 4, 5 בנות, תהנו קצת, תשתמשו בטכניקות שסיפרתי לכם, של לספר סיפור בפתיח, לשאול את השאלות, לדבר בכיף, לא להיות obvious כמו שכולם עושים, תתחילו כבר לעוף על זה כבר מעכשיו. אז יאללה חבר'ה, תודה שבאתם, ושיהיה לכם אחלה של לילה. בהצלחה.